אתמול לא הייתי במשחק, כי במחלקת הדוברות של מכבי חיפה, משום מה החליטו לשלול לי את הזכות לכניסה למשחק, לא בפעם הראשונה אגב, מאז חזרה הליגה. אולי בגלל פרשת השחקנים והשלט, אולי בגלל מה שאלקס אמר באותו הפרק, אני באמת לא יודע, למכבי חיפה הפתרונים. דווקא בזמן מלחמה ובזמן שאנליסטים פה חלק במילואים וחלק נרתמים במלחמה, החליטו במכבי חיפה להילחם איתנו, אז אנחנו מעל זה, ואנחנו אוהבים גם את מי שלא אוהב אותנו. וכן, יש לי גם שני מנויים שאני רוכש כל שנה, אבל את אלה החלטתי לתרום לחיילים שאולי יצליחו להיכנס לאחד המשחקים הקרובים, זה הרבה יותר חשוב ממה שאני אהיה במשחק. והכי אבסורד, שהמיגה לא יכול להגיע לפרק אחרי שפיירו שם צמד. מוזר, אה? ואני רוצה רגע להקריא את מה שכתב אדיר בטוויטר, כי זה מאסטרפיס. היופי האמיתי בפיירו, שבהחמצות שלו אתה חושב על המיגה, ובגולים שלו אתה חושב על המיגה. אז פרק 387, חברים כאן מעיר הקודש חיפה, פרק משולב, סיכום אשדוד, והכנה למשחק מול חדרה. שלום, בוקר טוב, זיו מלאכי, מה קורה? בסדר גמור, תגיד שעללו לך, אולי אתה צריך כמו נהיגה מונעת, לעשות דוברות מונעת, או עיתונות מונעת, קורס, קורס. לא, זה היה כאילו באיזושהי טוענה של, אתה יודע, פיקוד העורף, ורק 15 עיתונאים, כן, אבל אותם עיתונאים נכנסו לכל המשחקים, החבר'ה שנמצאים ביציאה עיתונאים וזה, אבל הכל בסדר, הכל טוב. אז זה ממש אתה. זה ממש אתה. כן, כנראה שאני הבעיה. כן, כנראה שאני אחת הבעיות. מצאנו את האשם בבעיה של הקבוצה, אחי. כן. לא, אז זהו, שאין בעיה לקבוצה, דרך אגב. לא, אין בעיה, נכון. אחרי שראינו. שלום לך, דור וייס, מה קורה? בסדר גמור. קודם כל, חזר הקהל, אז כבר, אתה יודע, כיף לראות, ראיתי המון, אתה יודע, דרך הטלוויזיה, ראיתי המון פרצופים, וגם בפייסבוק, של לוחמים שיצא להם להגיע אתמול למשחק, וראו את המשחק, וראו את מכבי חיפה. אז כיף לראות, אתה יודע, גם 4-0. בדיוק. כיף גדול. כיף גדול. צמד לפיירו. צמד לפיירו, צמד לדין דוד, צמד של חג'אג' בבישולים. קנדיל מבשל, כאילו כולם נכנסים, ששרים בשל, נכנסים לעניינים עכשיו. דרך אגב, אתה יודע, זה נורא מפתיע ששרי בשל, כן, הוא נראה לא אבטח, הוא נרחיב. בוא נעשה רגע בבקשה סיבוב מהיר, אז נתחיל איתך עם מלאכי, הסיבוב המהיר שלך על המשחק הזה. לא בדיוק על המשחק, כאילו לא בדיוק על המשחק, כיף, כיף, כיף מאוד לראות קהל במגרש, וכיף לשמוע פתאום את הלוט המוקלט הזה של ערוץ הספורט. שהמוקלט בדרך כלל, אתה יודע, גם נכון, זה ערוץ הספורט, גם בקורונה היה. שם בעיקר שריקות, אתה יודע, יש מישהו מריקות, יש שריקות בוץ כזה, כן, אתה לא מבין למה. יש להם איזה סאונדטרק אחד כזה שמדביקים אותו, וזה, היה גם כמה פדיחות שהם שמו שירים לא של הקבוצה, אתה יודע. כן? כן, הם כאילו לקחו איזה מיקס כזה, לא יודע, ליגה איטלקית, ליגה אנגלית, ושמו שירים, אבל עכשיו שמענו את הפסקול האמיתי, וכיף, כיף, אפילו חברים שלחו לי, תבא, לא תבא, כן, כל הדברים האלה. אז זהו, רציתי ללכת עם הילדה, כמו שאמרתי, נבצר, זה, הילדה לא תיסע לבד, היה כיף לראות את הקהל. זה סיבוב מהיר שלך, יש לך משהו מקצועי וייס, או שגם אתה נשאר בגזרת הקהל, או אתה מתחבר אליו שוב? לא, זהו. אל תתחבר, בדיוק, אל תתחבר, כן. לא, אני אגיד שאתמול היה נראה, כבר דיברנו על זה, על השיטה, שככל שהזמן עובר, השחקנים כאן יותר ביטחון, והדברים מתחילים להתחבר. ומכבי חיפה אתמול הגעתי למצב במחצית הראשונה, שהגיעו למצבים, הכדור נכנס, אבל אחרי הרבה זמן ישבתי רגוע, ואמרתי, בסוף זה ייכנס, ואנחנו נצח את המשחק הזה, ובסוף 4 שערים, וזה מתחיל להתחבר, אתה מתחיל לראות שגם דגו צובר ביטחון, גם השחקנים צוברים ביטחון, אחרי הקיץ הקשה שהיה, ואחרי כל העזיבות המשמעותיות, גם שהצוות המקצועי, גם שהשחקנים מפתח. זה מתחיל לראות טוב. לאט לאט נבנה פה משהו. מתחיל לראות טוב, הסיבוב המהיר שלי יהיה תרומה מהספסל. שוב, אני כבר מחמיא לדגו כל משחק. עכשיו, אתה יודע, לפני כן היינו אלה ששונים, עכשיו אני מניח שכולם מחמיאים לדגו. אני רוצה לדבר על החילופים, כי זה כבר, ראינו את אילי חג'אג' תורם מהספסל בדרבי, איך שהוא נכנס, מבשל שער. אתמול, איך שהוא נכנס, מבשל שער, קנדיל נכנס מהספסל מבשל. רפאלו ודין דוד נגד בר שבע. רפאלו, נכון, בדיוק. עכשיו, אז אני, דיברנו, אתה יודע, לפעמים בהתחלה, גם דגו קצת היה עניין של החילופים, מה מוקדם יותר, מה מאוחר, לפעמים חיכה, גם הוא לומד לאט לאט את, אתה יודע, את מה שיש לו, ואני חושב שהכי אופטימי מבחינתי ברעיון הזה של התרומה מהספסל, זה להבין שנהיה לך עומק, עוד יותר עומק, פתאום אתה מעלה גם את פיינגולד בהרכב, מישהו שבכלל לא ספרת אותו מתחילת העונה, ואתה רואה שיש לך עומק בספסל, ואני חושב שאתה יודע, עם הזמן, מה יקרה ש... חזיזה יחזור, ושון גולדברג יחזור, ומי עוד יש עוד... סונגרן בחוץ. וסונגרן בחוץ, ויחזרו לך, והעומק יחזור לך עוד יותר, אז יהיה לך עוד הרבה אופציות מהספסל,
ושוב, וגם הצעירים, אבל הסיבוב מהיר שלי היה לתרומה מהספסל. בוא נדבר, מלאכי, אתה פה על זה. אני חייב לומר משהו למאזינים שלנו. אנחנו היינו איזשהו נושאי בשורה בתחילת העונה, אני חושב שדיברתי על זה גם לקראת סוף העונה שעברה כבר, על זה שאופטה יגיעו ויהיה לנו עוד מלא נתונים. מהפכה. וכן, והמהפכה זה הפך לנו את הכל, כי אנחנו לא מוצאים לא את הידיים ולא את הרגליים. דוחות די קשים. נתונים קשים לצפייה. כן, אז אנחנו מג'נגלים בין אופטה לוואי סקאוט, ומה שעושה פה זיו מלאכי זה בעיקר. לפני שהוא יחזור, לא, אני מקווה שאתה לא תחזור. בוא נראה, אני עוד לא סגור. לפני שתחזור ללחום, אז אתה נלחם במספרים פה בינתיים, ואתה מכין פה, כן, כבר שעה, הוא יושב מכין פה דטאות. עובד קשה, עובד קשה. כן, אז בוא... לא, אבל דיברנו עם המנהלת ואולי עזרה, זה איזשהו עניין של... גם לצדיע למנהלת. גם החבר'ה שם במילואים. אז בוא ניתן קרדיט למנהלת, לאייל פריד מרדבוד ומנהלת הליגה, שנמצא במלחמה כבר חודשיים. אז בסדר, נחכה שהם יחזרו בסבלנות, בינתיים אנחנו נעבוד קשה, וניתן את המספרים איך שאנחנו יכולים. בוא נדבר קצת טקטיקה. אז מלאכי דגו ממשיך לדבוק בשיטה, כמו שאמרנו, בשיטה המתאימה של מכבי חיפה כרגע לכלים שלה ב-352, לא זז ממנה על אף החילופים, עושה את ההתאמות מה שצריך, ואתמול שהוא פותח מול אשדוד, ואני חייב קרדיט לעמיגה, תכף אנחנו נעסוק הרבה בעמיגה בגלל פיירו. קודם כל מגיע לעמיגה, אנחנו אוהבים אותו, וכיף להתעסק. אז אני חייב לומר שעמיגה, וגם, אתה יודע, כתבו לי את זה, וגם אתמול בקבוצת הוואטסאפ ציין בהכנה לאשדוד, הוא כתב שאשדוד במחציות הראשונות מובילה 2-1, במחציות השניות מתפרקת, ויחס שערים הוא 11-2. הוא הרגיע אותנו במחצית. הוא הרגיע אותנו במחצית. כן, אז הוא הרגיע במחצית, הוא שלח את ההודעה, ואין ספק שהמיגה הוא מאסטרו בקטע הזה, אבל שוב, אתה מקבל את ההרכב, כמעט היה די זהה, נכון? היה זהה ל... מה שאמרנו בסוף הפרק. כן, מה שאמרנו... גרשון על... נכון, גרשון במקום זה. מה ניסה דגו לעשות, ואתה יודע, בסוף מבחן תוצאה זה היה נכון. בעיקר אחרי החילופים, אבל גם אני רוצה שדבר על השינוי, מה שאמר כרגע וייס בין שימיץ לגרשון, ובכלל על הרכב שהוא פתח איתו אתמול. תראה, אני חושב שדגו מצא קצת האיזון שלו. במסגרת המגבלות, במסגרת מה שיש בסגל, במסגרת הפצועים, במסגרת כל המסגרות המקלות שאנחנו נותנים לדגו, הוא מצא את האיזון שלו, והאיזון שלו... דיברנו על זה במשחק מול ביתר, כן. שאני לא זוכר כמה דקות הם שחקו ביחד פיירו ודין דוד, ואמרנו זה ישר אחרי המשחק, שיהיה קשה קצת להתעלם מהשילוב הזה ביניהם. נכון. אז אני חושב שבכדי, דיברנו המון על התלות גם בענן חלילי, שפה בשיטה הזאת טיפה טיפה זה החסרונות, הוא קצת לא מנוצל נכון, אבל עדיין, הוא הבין שיש לו איזשהו כוח שם של שני חלוצים שיודעים מאוד מאוד לעבוד ביחד. אבל שאלה שאני שואל את עצמי, כי שאל אותי אחד המאזינים, אומרי, שאל אותי אתמול, הוא אמר יותר נכון, ואתה יודע, וזה נשמע לי מאוד מאוד חכם, הקטע הזה, האם כשצמד החלוצים, אנחנו רואים עד כמה הם פורעים ביחד, דין דוד ופיירו, אבל הם נמצאים במקומות הפוכים, זאת אומרת, אחד בימין ואחד בשמאל, אם יהפכו להם את הצד, האם, כי אתה רואה את פיירו שמגיע בזווית לא נוחה לו לביתה, עכשיו עמיגה בא ואומר לעצמו שום זווית לא נוחה לו. בדיוק, בוא רגע נמצא את הזווית הנוחה, ואז... אנחנו גם נעשה השוואה בה, כשנגיע לרצועות בין פיירו לזהבי וניצאו למצא, יהיה פה מעניין בפרק הזה. אז תראה, עוד פעם, אני אומר, יש לו, הוא הבין שיש איזשהו כוח במרכז הרחבה, תכף אני אתייחס להפוך הזה. קודם כל, דין הרבה פעמים שיחק בשמאל, גם בתקופת בחר ב-4-3-3, הוא שיחק שמאל. לא, אני לא מדבר כווינגר שמאל, אני מדבר בכלל כשני חלוצים. אוקיי. אבל אחד מהם, אני לא בטוח שתמיד אחד ימין אחד שמאל, זאת אומרת, זה כן ככה מתחיל, זה אני חושב שגם בעיקר בגלל הלחץ, כשהקבוצה תחת בילדאפ של קבוצה אחרת, וזה יותר עובד ככה. אבל אני חוזר רגע אחורה, ותכף אני אגע גם בנקודה של הצדדים. עוד פעם, הוא מצא את האיזון, הוא מצא את הדרך גם לאזן את הקישור כרגע, שוב, יש לו שש אחורי, גם ג'אבר נותן שם דברים באמת באמת טובים, ליאור ושרי, למרות ששרי בתקופה מאוד לא טובה, יודעים רגע לתקתק את המשחק, יודעים להניע ויודעים לייצר דברים לתוך הצמד חלוצים האלה, איפה זה קצת מתקשה והולך לאיבוד, קורנו וחלילי לא פקטור כל כך במערך הזה, קורנו עדיין... אבל אני חושב אבל שדיברנו על זה, כי במערך הזה מלכתחילה, אתה מבין שגם ב-4-3-3,
זה סוג של מערך שלא מקורנו ולא מחלאילי אתה תקבל כאילו מספרים. קיבלת יותר מחלאילי ב-4-3-3, אבל אני עוד פעם אומר, אוקיי. זה מאוזן, זה עובד טוב, זה אחת הבעיות שצריך לפתור שם הוא שחלאילי לא בא לידי ביטוי, כי הוא עסוק הרבה בפעולות הגנתיות. כן, אבל אני שואל, המון אחרי... אבל אני שואל שאלה יותר גדולה, וייס. אתה אומר, זה לא בא לידי ביטוי, הוא לא בא לידי ביטוי, אבל אני מוצא את קורנו בקרוסים הרבה יותר מדויקים במערך הזה. אני רואה את חלאילי כן מסוכן, ומכבי חיפה, איך שלא תהפוך את זה, בשני משחקים, אם אני מוסיף את המשחק של מול פנאתינייקוס, אתה בשלושה משחקים, אתה עם 9 שערים. שמע, זה לא צחוק, 3-0 בדרבי, 2-1 על פנאתינייקוס, 4-0 על אשדוד, אתה גם נהיה בשיטה הזאת, אתה גם הופך להיות מכונת שערים. תראה מה שאני אהבתי, שדגו עלה פה על משהו במערך הזה, שהבלמי צד הם מגנים. נכון. שזה משהו שלא... ניסו כן, את זה עם סונגרן, נכון. כי סונגרן מאוד נחלש התקפית, אמור נשים אותו בלם, אבל מה שהוא עושה פה, שהוא שם גם את אילי פיינגולד בצד ימין, ואתמול ניסה את קורנו בצד שמאל, כן. זה נותן איזשהו... הוא כיף את האמצע שלא כל כך מתפקד לפעמים, כי המגן, דבר ראשון, התפקיד שלו מבחינת זה להגן. להגן, נכון. יפה, אז מבחינת בלם הוא עושה את העבודה, וגם יש לו את הביטחון ואת הטכניקה לצאת קדימה. ואז הוא בעצם משמש כעוד שחקן התקפה. אתמול היה מצב שהיה לך 4 מגנים, 4 מגנים. נכון. בהרכב, זה לא משהו רואים, חוץ מפק גוורדיולה שמשחקים ב4 בלמים. נכון. ופה דגו על משהו שאף אחד לא חשב עליו לפני זה, נראה לי, וזה עובד בינתיים, וזה מאוד נחמד, וגם אילי פיינגולד שחקן מאוד מאוד מעניין, וצובר שם ביטחון, ויכול שם להיות את זה. סונדה הוא דפק בהתחלה, חשבתי אם זה נכנס, אם עלה. אז זה משהו שדווקא יאמר לזכותו של דגו, שהוא עלה פה על משהו, בינתיים זה עובד. נראה לי זה פחות יעבוד, נגיד, מול קבוצות גדולות כמו מכבי תל אביב, אבל בשביל קבוצות קטנות בליגה, וקבוצות שבאות להסתגר, ולא מחפשות לתקוף אותך כל הזמן, זה יכול מאוד לעבוד, וגם מצד אחד אתה מאזן את הקבוצה עם המערך שאמרנו, ומצד שני נותן לך עוד כלי התקפי ש... שלא חשבנו עליו לפני זה. אז זהו, אז בוא, אבל בסדר, כן, אני אומר, אבל שנייה אתה תענה, אני אומר, על אף שאתה כביכול חלאי לי, מה שאתה רואה ממנו, מה שאתה לא רואה, בסוף אתה רואה כמות שערים שהיא יפה, בסוף מה זה משנה מי מבקיע? בסוף אם הכדור מגיע, אתה יודע... נכון, אמרתי זה מאוזן, זה בסוף יוצא מאוזן, זה עובד. בוא נתחיל מזה, זה עובד. אתה א' מפקיע יותר, דיברנו על זה שאנחנו קבוצה של גול 1-2 למשחק. נכון, וזה השתנה לחלוטין. זה השתנה לגמרי. בגלל זה אני אומר, הוא מצא את האיזון. יש עדיין בעיות, שוב, זה אילוצים של סגל. בסוף אם תעמוד עם שלישייה כזאת בהגנה של פיינגולד מצד ימין, גרשון מצד שמאל, ואפילו אין לך את סק, לא יודע, שימץ זה יהיה, נגיד שון עדיין לא יחזור, מכבי תל אביב, הן קבוצות יותר חזקות. הקבוצות ששחקנו איתם לאחרונה, נוציא את פנאתינייקוס מהסריה הזאת, הם לא קבוצות שלוחצות את הבלמים, לא קבוצות שמקשות עליהם, ואם אתה תעמוד עם שלי, אבל זה כבר לא אילוצים של דגו, זה אילוצי מערכת, נכון. שזה הסגל שיש. אני מאוד מסכים עם דור שהבלמים גם משחקים, יודעים לשחק כמגנים, זה עוזר מאוד. אגב, באגף של חלאילי זה עובד מצוין, אנחנו כאיב יכול ב-5-3-2, אבל זה מאוד היברידי. חלאילי, אני לא חושב שבשלושה-ארבעה משחקים האחרונים יישאר קו לקו 5, אף פעם. הוא משתמש בקו הזה כאילו לקו 4 נכון. בהגנה, וחלאילי סוגר את האמצע. אז זה מעין איזשהו 5-3-2 היברידי כזה, בשביל לנסות למצות יותר מחלאילי. נכון. אתה דרך אגב, אתה גם מרוויח, אתה גם מרוויח את חלאילי בהגנה. שים לב שלא משחק אחד ולא משחק שם, אתה רואה אותו ממש אחורה, בא מחלץ כדור, כאילו בחלק ההגנתי, אתה מרוויח אותו כמה פעמים בגלל הכושר הפיזי המידע שלו. אתה מרוויח אותו בהגנה, אתמול הוא עזר מאוד נגיד עם בוטקה, אבל נכון. אתה מפסיד אותו קצת בהתקפה. אתמול... זה לא ראית אותו בהתקפה כמו שראית אותו במשחקים האחרונים לפני. כן. וזה אין מה לעשות, זה המחיר שאתה משלם, הוא רץ לקו לבד. כן, אבל אם אני משווה ואני סתם מסתכל על חלאילי במשחק נגד הפועל חיפה, בסדר, לא יבקיע, לא זה, אבל בסוף הגיע לשני מצבי ההבקעה, היה מאוד מאוד מסוכן. אז אנחנו יודעים שהוא לא מביא מספרים בעמדה הזו, כן יכול להביא מספרים אם הוא, אתה יודע, ישתמש בו כחלוץ שני. אתה שומע עכשיו נגיד סתם שדין דוד אמר אתמול בראיון שאולי לא יהיה במשחק מול חדרה ביום ראשון. כן, זה לא שמעתי. הוא אמר בעצמו שהוא כנראה, הוא אמר, אתה יודע, אני אהבתי שום דקלם, אנחנו נתכונן למשחק הבא, למזרת השם למשחק הבא, אני לא יכול לשחק במשחק הבא, כי אני נמתח לי השריר, אבל יש לך את האופציה, יש לך את האופציה של חלאילי חלוץ שני, ודווקא שם, אתה כן יכול לקבל ממנו את המספרים. אוקיי. לא, הבעיה בעצם חלק, ודיברנו על זה, שהפעולה האחרונה אצלו הבעתית, אתמול היו הרבה, בחצי הראשון, הוא עשה את אותו מהלך, אותו תרגיל בדיוק לקרן,
ובאיזה שלב מישהו צריך להגיד, רגע, תעצור שנייה, גם שמעו אותו בטלוויזיה, את דגו צועק לו, תחשוב, ענן, תחשוב. כן, אה, כן. זה בדיוק העניין, אתה צריך שנייה לעצור את הילד לזה, ללטש אותו, להסביר לו איך לקבל את החלטות, כי יש לו את הבסיס, יש לו את היכולות, אבל חסר את הגרוש ללירה. אתה מבין, את הבישול, את הגול, את המהלך... לא, כי אתה מבין, הוא כבר נהיה שקוף. אתה מבין, עוד פעם אותו דבר, עוד פעם אותו צד, עוד פעם אותו צד. נהיה שקוף, אבל הוא בלתי עציר, כאילו, אבל בסדר. עוד פעם, אני יוצר גם חלילי, כי אנחנו ניגע ברצועות. כן. המערך הזה עובד. עובד. הוא מייצר לך... כן צריך לזכור שלא נתקלנו במערך של שלושה בלמים, הרבה מהנעת הכדור, מבוססת על הבלמים. נכון. ובאמת הם התמסרו ביניהם המון, וזה עבד. נתקלנו בקבוצות שלא לוחצות קבוע, ולא לוחצות את המערכה. אגב, חדרה, תכף נדבר עליה, היא כזאת לגמרי, היא תיתן לנו להניע מאחורה, זה בסדר. אוקיי. לכשן יתקל בקבוצות יותר קשות, ויותר לוחצות גבוה, נתניה, מכבי תל אביב... נתקלת, ניצחת את נתניה. לא במערך הזה, זה יהיה טיפה יותר קשה, וזה יקשה עלינו מאוד. בסדר, למערך הזה יש יתרונות, חסרונות, הוא כרגע עובד, והוא מוצא את האיזון, ודגו פשוט מצא את כוח האש שהוא חיפש. וכוח האש מסתבר תמיד היה שם, שני חלוצים. אגב, כשפיירו הגיע, דיברנו עליו המון, כשילוב עם חלוץ שני. נכון. וזה לא קרה בכל התקופה שלו בחיפה. אולי משחק בודד פה ושם, כן. לא יודע, אולי איזה כמה דקות פה ושם, אבל זה לא קרה בכל התקופה שלו פה במכבי, ומסתבר שזה עובד, ומסתבר ש... תכף, נרחיב המון נגיד, על פיירו, ברצועות, כן, כן, יש את הרצועות, אבל המערך הזה שני חלוצים כרגע, זה כוח האש הכי טוב שיש לנו, מאחוריהם שני יוצרים, שרי וליאור, שהם טובים בזה, וכוח כנפיים, כוח אש בכנפיים של חלילי וקורנו, כן. למרות ששוב, אתה לא מצא אותם עד הסוף, עדיין זה האיזון הכי טוב שיש לנו. אז השאלה, אבל בוא נדבר רגע שנייה גם על האמצע. השאלה, כאילו גם אם האמצע שלך, כאילו באמת נהיה יעיל במערך כזה. תראה, אני לא חושב ש... כי זה גם נורא תלוי איך אתה מקבל את שרי, איך אתה מקבל את רפאלוב. תראה, כרגע האמצע הזה יקום ויפול על מוחמוד ג'אבר. כן. כרגע שני משחקים, הוא נותן את העבודה עד שאתמול נגמר לו אוויר והוציאו אותו. אני לא חושב שזה יחזיק עוד הרבה זמן. בוא נגיד שאבו פאני עשה את התפקיד הזה, והוא יחזיק לאורך זמן, זה מה שיחזיק את המערך של בחר, שהוא עליהם כל ההתקפים, כלים התקפים. נכון. דגו מנסה לעשות את זה, בוא נגיד להעתיק את זה, וטיפה לשנות, לעשות שינויים, כמו שאמרנו, עם המגנים באמצע, אבל אני לא חושב שזה יחזיק לאורך הרבה זמן, וגם שאלי מוחמד יחזור להיות בכושר, אז אני מאמין שהוא יחזור לאמצע. אז זהו, אבל השאלה מי, אז לא, השאלה מי יבצע אבל את השש, אם ככה, אם יש לך את שואו, יש לך את ג'אבר, ויש לך את אלי מוחמד. אז על שואו אני לא יודע, כאילו פחות סומך לאחרונה, והוא גם יוצא לאליפות אפריקה עוד מעט. אני חושב שזה יהיה מיקס בין שלושתם. בדיוק. מה שיפה לדעתי, שגם עם ג'אבר וגם עם אלי יפתחו ביחד, הם יכולים תוך כדי משחק, בהתאם למשחק, להחליט את השש, אני שש, או בהתאם לזה שדגו ישן תוך כדי. מה שיפה זה ששניהם ורסטילים ושניהם יכולים להיות גם 6 וגם 8, אין פה איזה מגבלה של תפקוד, אבל לדעתי ג'אבר לבד, כרגע זה עובד, אני לא הייתי בונה על זה לאורך כל העונה, כי זה משהו שהוא לדעתי, לא רוצה להגיד הבלחה חד פעמית, אבל זה משהו שהוא לא, מבחינה גם מבחינת כושר, כן. בכמות משחקים הנוכחית, שיש כל 3-4 משחק, זה לא יצליח לעבוד לו, ולדעתי דגו כן ינסה לשלב אותם בהתאם למשחק, אבל בינתיים ג'אבר מחזיק את השיטה הזאת. אז אני אומר, אפרופו ורסטיליות ואפרופו זה שאנחנו נושקים לינואר, בוא ניתן קודם כל על מה הגיע ומה צריך, אז קודם כל מילה על קני סייף, אתה הזכרת לי דור וייס שלפני כמה, שנתיים, שלוש, אי שם? לא, דצמבר, לפני 4 שנים, דצמבר 19, דיברנו על זה. עשינו פרק עליו, כן. עשינו פרק על קני סייף, אז הנה הוא מגיע סוף סוף אחרי... שמעת הפרק. כנראה לוקח הרבה זמן. באזרבייג'אן, עד שזה... עד שהאינטרנט יורד שם, אחי, זה שיגעון, לוקח שנתיים להבין. אבל בוא נדבר רגע באמת על קני סייף, הוצאתי איזשהו סרטון ככה באמת על היכולת שלו לשחק בשישה תפקידים שונים, זאת אומרת יש לו יכולת, הוא ורסטילי מאוד, אפשר להשתמש בו מאוד, גם דגו מכיר, דגו מאוד מאוד אוהב, הוא הגיע פעמיים לארץ, אתה יודע לאיזה זה, לא... לגיחות קצרות, כן. לגיחות קצרות, אני חושב עוד פעם, אני מאמין שאני בכל הקטע של קני סייף, שגם בחזרות שלו לארץ, תמיד בתחושה שלו זה שהוא לא באמת מיצא את הפוטנציאל שלו, הוא לקח אליפות עם גנט, אתה יודע, נבחרת ארצות הברית, תמיד הוא רוצה איזה משהו, אתה יודע, גבוה כזה, ואולי מכבי חיפה, עכשיו בשלב כזה של הקריירה, בגיל כזה, בגיל 30, זה משהו שהוא כן, אתה יודע, עכשיו, אני לא יודע אם מצפים ממנו להיות איזשהו שובר שוויון, אתה יודע, בינואר, כי הרי זה לא שובר שוויון כמו אצילי, וזה לא דיה סבא, בסדר? זה לא אותו שחקן. אני פשוט חושב שהוא שחקן, זה תוספת מאוד משמעותית לסגל שלנו. כן. גם מה שאני אהבתי, שקראתי ציטוט אחרי שהחתימו אותו,
שאמרו כל שחקן איכותי ישראלי שיכול להגיע, אנחנו נפנה אליו. זה מה שאמרנו גנדר. שזה, אני מקווה מאוד שמכבי חיפה עושה את ההפקת לקחים ואת ההסקת מסקנות מהחלון בקיץ שהיה. כן. נדמה. כן, ונראה, התחילה טוב, עם כן ניסייף שכמעט, כל חלון העברות כמעט הוא מועמד למכבי חיפה ובסוף בוחר קבוצה אחרת. הוא יכול, כמו שאמרתי, תוספת כוח מאוד משמעותית לסגל. הסתכלתי בטרנספר מרקט, הוא נמצא כמעט בכל עמדה למגרש, שיחק בקריירה. נכון. החלק המובא, כמו שאמרנו, נמצא שמאל, אם זה קיצוני ימני, אם זה מגן בשלושה בלמים. אז הוא יכול לתת פה את מה שחסר, אם נגיד טיפה לתת מנוחה לקורנו, עוד שחקן... אפילו לסונגרן, אתה יודע, כאילו זה... כן, גם לסונגרן. אני חושב שהמענה הראשוני שלו זה לתת מענה באגף שמאל, זאת אומרת, זה ה... בשביל זה הביאו אותו, פחות או יותר. אוקיי, לא בשביל זה, אבל זה הצורך המיידי והברור. מה יקרה שיחזור חזיזה? תראה, קודם כל אנחנו מדברים מתחילת העונה שאין מגן שמאלי מחליף. נכון. או שחזיזה יחזור גם. וזהו, אתה כאילו מתייחס לזה כאילו זה קורה מחר. מישהו כתב פה, מישהו כתב בטוויטר שמוחמד דף כבר מחלים יותר מהר מחזיזה. קודם כל נקווה שמוחמד דף יחלים, לא יחלים יותר, לא יחלים יותר בחיים, לאט לאט, אבל הבדיחה עדיין תקפה. ואני אגיד לך, אני חושב שקודם כל הוא בא לתת מענה לצד שמאל. אנחנו אומרים ש... אם קורנו נפצע או משהו כזה, או שמקבל צהוב כמו תמיד, כן. כן, זהו, אגב, אתמול לא קבל צהוב, זה מדהים, אבל נדיר. אתמול משחק כל שני צהובים בכל המשחק. אז אם... אחד לכל צד. אלי פיינגולד נראה לי. שחשבת תמיד על מחליפים לקורנו, אז עמדו שם רמי גרשון, שון גולדברג. סל מנחם לפני כן. לא, לא, מדבר. אה, לא, לא, אוקיי. שון גולדברג, נניח במקרה של אילוץ, רמי גרשון, כל אלה תצליח אותם בתור בלמים, כי תכף, נו, סק נוסע, נניח. כבר החתים דרכון כנראה, ממש כזה. לא, לא, עוד לא פרסמו את הזימון, את הזימונים אפילו. אני יודע שאנגולה פרסמו, ואז... אנגולה, כן. אז גם האהוב של מכבי תל אביב, וגם שואו, כאילו, יהיו שם. שואו לפני סק, מה אתה אומר על זה? כן. לא, את האמת לא, אתם כל נבחרת, אתה יודע, מחליטה מתי היא מפרסמת את זה, אבל... אז אני אומר ככה, קודם כל הוא צריך לתת מענה למגן שמאל. שנית, גם כנף שמאל, אוקיי, יש לך שם עכשיו את חג'אג', אבל חג'אג' משחק עם הרגל ההפוכה, עם רגל ימין, לפעמים אתה תרצה למתוח את הקו עד הסוף, אז גם לשם הוא נותן מענה, אז אני חושב שהמענה הראשוני שלו הוא לאגף שמאל. הוא כמובן יכול לשחק טיפה גם בימין, גם שם תמיד יהיו בעיות, פציעות וכו וכו וכו. אתה צריך לתת מנוחה לחלילי, באיזשהו נקודה מסוימת. גם חלוץ שני יכול לשחק, הוא יכול לשחק מלא דברים. מה שאתה רוצה יכול להיות, חוץ משוער. ובלם לדעתי הוא שיחק בכל עמדה. אגב, אתה יודע שזה הרבה פעמים, זה אחת הבעיות של שחקנים כאלה ורסטילים, שהם לא מתקבים על איזושהי עמדה, ובסוף שדיברת על פוטנציאל לא ממוצא, אף אחד לא כל כך יודע מה הוא מוציא מהם בדיוק. זה בדיוק מה שאנחנו מתחבאים. זה מה שנקרא, תפסת מרובה לא תפסת. פרק אחרון, דיברנו את זה על סוף, בדיוק אותו דבר. שאתה לא יודע איפה לשים אותו כדי שהוא ימצא פוטנציאל שלו. כן, אבל אתה, בוא נגיד שכן יש סייף, כאילו הוכיח את עצמו בכמה עמדות, סוף עדיין בחור צעיר, אתה מדבר אחד בין 30, אחד בין 21, יש איזה הבדל. אני חייב להגיד אבל שאם כבר מדברים על ינואר, הוצאת לי את המילים מהפה. שובר שוויון, שחקן שמכיר עוד מהתקופה בביתר. אתה היית אנליסט בביתר כשהוא שיחק שם. כן. גדי קינדה, כן. שחקן, שחקן. אני אומר לך את זה וזה, הוא שחקן. אגב, דברים על מענה, הוא יכול לשחק את העשר, הוא יכול לשחק בימין, הוא יכול לשחק בשמאל, הוא מאוד מאוד מגוון, שחקן אינטליגנט, יודע לבצע דברים על המגרש, משחק קבוצתי, אני אישית מאוד מקווה שהוא יגיע. אז בתור אחד שבוא נזכיר שהיית אנליסט. אגב, שהיית אנליסט בן אדם עם רוח חיובית מאוד. כן, אז זהו. יש כמה שנים שהוא היה בחול, אז יכול להיות שדברים קצת השתנו, גם לפעמים בגיל, למרות שהוא לא כזה מבוקר, אני חייב להגיד. 29. 29, כן. היום מדברים על זה ששחקן מגיע לפוטנציאל שלו בגיל 28, זאת אומרת, זה מיצוי הפוטנציאל שלו, אז 29 זה לא רחוק מזה. כן. עברו כמה שנים מאז שראיתי אותו, ולא, לא, לא, אז בוא, תספר לנו, לא, כשעבדת, אתה יודע, בביתר עם קינדה, תספר לנו קצת גם על האיש, גם על השחקן עצמו. אז בוא נתחיל באיש, בן מאוד מאוד חיובי, עם באמת רוח חיובית, רוח קבוצתית, פתוח לביקורת, פתוח לשמוע, יודע לקבל, יודע לעבוד עם מערכת, זאת אומרת, אני חושב שהוא אחלה בן אדם, זה ברמה האישית, וברמה הטקטית או המקצועית, כמו שאמרנו, אז דבר ראשון, באמת, במכבי חיפה של העונה, גיוון זה שם או תואר שנדרש, כי כל פעם אתה לא יודע מי פצע לך, והסגל נבנה, דיברנו על זה עם קצת בעיות, ולכן הגיוון הזה חשוב, אז הוא יכול לתת מענה מאוד מאוד טוב לעשר שחסרנו, ולתת מנוחה לפעמים לשרי ולליאור, ולפעמים שאתה צריך את היצירתיות הזאת, זה... קודם כל הוא דריבליסט מדהים. הוא גם יודע לתת מסירות טובות, זאת אומרת, מסירות מפתח. יש לו את זה לעמוד שם בשמונה, עשר, איפה שזה לא יהיה.
משתתף גם הרבה פעמים במשחק הלחץ, יודע לשחק בימין, בשמאל, אני חושב בביתר הוא גיוונו איתו אמצע ימין, שמאל, וגם עברו כמה שנים מאז שאני הייתי שם, אבל בקיצור, אני חושב שהוא ממש... אתה אומר שזה רכש שהוא מסט. בעיניי, כן, על גבול, כן, המסט, כן, סבבה, מסט. כן, חייב, חייב להביא את גדי קינדר. אתה יודע מה אני זוכר מביתר? שמשחק בביתר, אני משחק כשהוא שם מספרת. אני חושב שזה לא כל כך אופי, אני לא דווקא... תקשיב, לא, אני אגיד לך, למה אני זוכר את זה? כי אחרי המשחק הם הוציאו חולצה מיוחדת, הוא היה מספר 19 בביתר. אז האחד היה מספריים, והתשע היה כאילו תשע. הוציאו מהדורה מיוחדת כדי למכור גיינדה ו... קנו את החולצות. לא יודע, משה חוגג, זה מהניסיונות של חוגג, אחת מהניסיונות. בוא נגיד שזה הדברים... הוא ניסה לחגוג על המשפרת. הדברים היותר לגיטימיים שהוא מחר. יש כנראה דברים אחרים שהוא מחר ניסה לחור. מחירה פומבית על הגג, אם זה... טוב. כן, או... אז דיברנו... בוא נגיד שהוא מחר הרבה דברים. תשמע, אנחנו מדברים פה על רכש והיה... בוא נע, ברק בחר פוטר, או כך אומרים. אני חושב שהכתובת הייתה שם על הקיר, וזה היה עניין של... אני זוכר... אתה רוצה משהו קטן על הפיתורים? אז דקה, אני חושב שתגיד, אני זוכר שבתחילת העונה, אז ישבו אצלי במשרד בפתח תקווה, בחר, לא בחר, צרפתי, ו... לא, זה היה רק צרפתי בעצם, זה היה לפני השיעור שלו. ואני זוכר ככה שדיברנו על זה, ואמרנו להם שבסרביה, לא משנה מה, תיקח ליגת אלופות, תזכה בליגת אלופות, אבל תעשה טקו עם פרטיזן או משהו כזה, אוי ואבוי. ולהפסיד לפרטיזן ועוד בעונה, לא, כאילו שבי... לא, אבל הוא גם לא כיכב כל העונה, זה כאילו היה שם באיזשהו משבר, עכשיו אתה יודע, לא יודע, המלחמה משפיעה על כולם. ברור. הוא לקח את זה באמת קשה, רואים... לא, על... אבל גם, כן, אבל כן. לפני המלחמה כבר היה שם הדיבורים, אין על ברק בעולם. והיה כן. בחדר הלבשה עוד לפני, עוד הרבה לפני. אבל אתמול, אתמול חשבתי על משהו... כן. הוא נשאר, הרי היה פה עכשיו את הסיפטום העונה הרביעית של מכבי חיפה. נכון. היה דיבור על זה, נכון. בחר יישאר, לא יצליח, נכון. עניינים. בבאר שבע הוא לקח 3 אליפויות. נכון. פוטר במחזור מספר 17. כן. אוקיי? עכשיו לקחת 3 אליפויות במכבי חיפה, 3 אליפויות במכבי חיפה, עברת ללקוחיו, והוא פוטר במחזור מספר 19. זאת אומרת, זה כמעט... היה פה איזה משהו... אתה אומר איזה משהו שהוא סיסטמטי בקטע הזה. אני חושב שזה לא עבד שם כבר תקופה, ואני חושב שה... אני חושב, סליחה, כן, אבל אני חושב שהבחירה מלכתחילה הייתה קצת מוטעת מבחינת האישית. של הכוכב? ללכת לשם, כן. אני חושב שדווקא הייתה לא רעה, כי אני אגיד לך מה, בחר מכוון גבוה, בסדר? ואני חושב שברגע שזה היה ברור ש... הכוכב היא עולה לליגת אלופות אוטומטית, הוא קיווה לעשות איזשהו משהו שם, ושיקירו אותו במקום יותר, יותר גדול מישראל. נגיד, אתה יודע, לתת איזה שניים, שלושה ניצחונות, זה לא על סיטי, אבל... הוא גם היה דרג שלישי, כן, הוא גם היה דרג 3. נכון, אבל הוא קיווה לקפוץ משם, ואז לכוון לבמה יותר גדולה, ההימור הזה לא עבד. אני אגיד לך מה, העניין בכוכב, שאתה מתחיל, שאתה צריך ככה דאבל, אתה מבין, זה העניין, ופחות מזה זה כבר כישלון. זאת אומרת, הוא היה צריך לקחת את הדאבל ולהצליח בליגת אלופות, במקום חדש, בסביבה שהיא לא כל כך יציבה, שהבעלים שם, אתה יודע, הוא לא מה... כל האזור, גם הקהל, זה מאוד קהל, קהל מאוד חם. אני חושב שהוא היה יכול להגיע לקבוצה, בוא נגיד, בדרך די זהה, אבל במקום אחר, שיותר מחושב ויותר קר, ולהצליח שם יותר, אבל... לא יכול להיות, אבל אתה יודע, הבמה של ליגת אלופות והכל... אני חושב שאם הוא היה יכול, הוא היה מגיע, זה לא, כאילו, הוא לא בחר בכוכב כבסט שלו. אתה יודע, ישבנו, אני חושב שסיפרתי על זה פה באחד הפרקים, אחרי שהיינו במשחק של סיטי נגד הכוכב במנצ'סטר, ממש לפני שנסענו למשחק של מכבי חיפה מול רן, ושם לא שללו לנו את זכות הכניסה, אז היינו ישבנו... אולי אתה לא צריך לעבור עיתונות מונעת בסרבי. אז ישבנו, אז לא, אז ישבנו, אפרופו עיתונות, ישבנו אז עם ברק וייזי, אדם דיוויד וצרפתי ודני ענבר, ישבנו בלובי של המלון שלהם, וכולם אמרו פה אחד, כאילו, אם אתה חושב שהעיתונות ב... חיפה שמדברים עליה שזו עיתונות וזה ואתה יודע ובחיפה שזה בכלל שזה העיתונות הכי משוגעת זה לא מגיע, זה צחוק, זה גן ילדים לעומת מה שקורה בסרביה. זאת אומרת, בסרביה שם העיתונאים כאילו אוכלים אותך חי, ואני אומר את זה בפעם המיליון, אני חושב שבכלל בבלגרד כשהיינו במלון, מתוך 54 ערוצים בטלוויזיה, 51 ערוצים, אחי, זה רק ספורט. זה מדינה חולה. לא יודע מה המאזן שם, אתה יודע, של אוהדי הכוכב מול פרטיזן, אבל אני מניח שזה...
של להפסיד שם בדרבי זה... שם יש לו את היתרון שאומרים על מאמנים פה שהם זרים, שהם לא קוראים את העיתונות, אז כאילו אני מניח, לא דיברתי עם ברק והצב שם שהם לא דוברים סרבית. כן, אבל זה לא, לא, הם לא דוברים סרבית, לא, אבל... אתה יודע מה, אולי דוברים, אבל לא קוראים. אני מדבר איתך, אני מדבר איתך, זה על מסיבות העיתונאים, זה על העיתונאים, זה על האוהדים של זה, ועל העיתונאים, אתה יודע, זה משהו אחר, כאילו, אתה יודע, זה לא... זה באמת משהו אחר, זה לחץ כאילו שהוא מאוד מטורף, וזה מגיע אליך, כי בסוף, אתה יודע, מישהו צריך לתרגם לך, מישהו צריך זה, ואתה יודע, אנשים מדברים, אבל בוא נרגיע את אוהדי מכבי חיפה, ברק בחר לא יגיע למכבי חיפה השנה, ואני רוצה לתת הערכה, אתה יודע, שהיא קצת פסימית, קצת הרבה פסימית, שבעונה הבאה אני מניח שיחקו לו במכבי תל אביב. עונה הבאה, אני אומר לך מעלה. 200%. תקשיב, גולדר, תקשיב, מחכים לו שם עם חבילות. גולדר הפסיד לו 6 אליפויות. נכון, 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 נכון. אתה לא היית מחכה למאמן כזה? 6 אליפויות, הפסדת לו אישית. לא היית מחכה... לא רק זה, אתה יודע, לך תדע, קין איפה ימשיך, לא ימשיך, אני לטעמי, אתה יודע. ולך תדע, לך תדע. אני חושב ש... דגו בסוף יביא אליפות. קבס אומר לך, תקשיב, תקליט, כאילו. הנה, שם אותה בלי בכוכב. שמע, אתה יודע, אפרופו הכוכב והרצף שלהם במשחקי ליגה בבית, קראתי אתמול, מכבי חיפה, מאז ההפסד למכבי תל אביב, אתה זוכר ברדיוס עם האליפות, מאז המשחק ההוא, מכבי חיפה ברצף כולל אתמול, של 24 משחקי בית ללא הפסד, בליגה. מטורף. 21 ניצחונות ו3 תוצאות תיקו. מה זה יפה. בואו נלך ככה לסטטיסטיקה המרכזית, ואז אנחנו נמשיך. אז קודם כל 4-0 XG, אז ה-XG של מכבי חיפה הוא 3.72, 0.80 לאשדוד. מכבי חיפה מתאים לשערים שהיא כבשה. כן, די מתאים בול. יש לנו אחר גם את היחס, יש לנו גם את ה-XG של פיירו וזה, ניתן אותו גם כן, ושל דין דוד. מכבי חיפה בועטת 17 בעיטות אל עבר השער, 9 בעיטות למסגרת, שזה גם 4-0-9 בעיתות המסגרת, יחס אמרה מדהים. מה עוד יש לנו? בעיתות מתוך הרחבה, 13 בעיתות מתוך הרחבה, 7 בעיתות למסגרת, מבחוץ קצת פחות. בואו נדבר על עוד, יש לך עוד נתונים שאתה רוצה לדבר עליהם? עוד משהו? אז בוא ניתן עוד מה עוד יש. ה-XA היה 2.53, מדד הבישולים הצפויים, סליחה, של מכבי חיפה 2.53 ושל אשדוד 0.42. שוב, מכבי חיפה מגיעה להמון קרנות. כן, בחצי הראשון כבר היה משהו. היו שם כמה תרגילים, רק על חלילי לבד. כן, 10, נכון, 10 קרנות למכבי חיפה, 23 קרוסים, וזהו בסך הכל. בואו נעבור אל הרצועות. אז אתמול, יש לנו פה, יש פה בדוח ששלחת על השוער, בואו נתחיל לדבר, בואו נדבר על שריף קיוף אתמול. אז תראה, אני חושב שלא הייתה לו הרבה עבודה, ובביתה היחידה שהוא היה צריך לקחת לקח, אז אני חושב שזה היה גם או ב-0-0 או ב-1-0 לנו, זאת אומרת, זה היה ברגע קריטי, זה לא היה באיזה 3 או 4 לנו. אז מפה לשם, משם לפה, עמדת השוער התייצבה. אז הנה, רשום פה, יש לו 3 הצלות, וריפלקס סייב, זה מה שבוואי סקאוט, בריפלקס, הריפלקסים שלו מצוינים. דרך אגב, יש לו רק אחד אתמול, אבל עדיין, בסדר, משחק, אתה יודע, שוב, לא הגיעו אליך הרבה. דיברנו המון בעונות של ג'וש, סליחה, כן. שאתה צריך אותו פעם פעמיים במשחק, והוא שם. נכון. אז אתמול היית צריך אותו פעם במשחק, עוד פעם, אני לא זוכר אם זה היה ב-0-0 או ב-1-0 לנו, אבל זה היה קריטי, והוא היה שם. ובסוף זהו, זה מה שאתה צריך משוער. לא הייתה הרבה הזדמנות לדבר על משחק הרגל שלו, כי זה לא באמת ניהו כדור דרכו הפעם. נכון. אשדוד לא לחצה את הבלמים שלנו בכלל. אשדוד נותן לשחק, בקיצור. כן, תכף אנחנו נעשה גם חדרה, כן. אז אתה תראה שגם חדרה נותן לשחק, כן. אבל... חדרה של השנה, זה לא חדרה של... כן, אנחנו מדברים על השנה. אסף נימני לא... כן. וכאלה. זה... או ניסו אביטן בסיבוב כן. הקודם. בגלגול הקודם. היה שם כשצריך אותו... וזה המשפט הכי טוב שאתה יכול להגיד על שוער. הכי טוב שאתה יכול להגיד על שוער, זה היה שם כשהיה צריך אותו, ועשה את העבודה. מעולה, עוד משחק, עוד דקות שיש לשוער הצעיר. שער נקי. כן, עוד משחק של שער נקי. אני חושב שאגב, כל הרצף משחקים הזה גם מאוד מאוד מעלה לו את הביטחון. את הביטחון, כן. מאוד מאוד עוזר לו.
כן, אני חושב שחלוץ ושוער זה בהתאמה, כאילו זה מדד הביטחון שמו. הוא דקות משחק זה קריטי בעניין הזה. וייס, בוא נעבור בבקשה לפיינגולד. שמע, ברצועת ההגנה שלנו, אז קודם כל מעבר באמת לזונדה המטורפת שלו בהתחלה, ואז הוא גם נתן איזשהו כמעט בישול, נתן איזשהו פס של ראיית משחק באמת זה. נדמה היה גם שקצת התקשה מאוד להתמודד עם בוטקה, אחר כך הגיע לעזרת חבר, הגיע חלאילי, אבל קצת על המשחק של... היה לו קשה עם בוטקה. אז קצת על המשחק של פיינגולד. תראה, פיינגולד אנחנו רואים... אנחנו שמים, עוד פעם, זה שכר לימוד של שחקן צעיר. נכון. הפיזיות עם בוטקה זה יותר, בוטקה הרבה יותר פיזי ממנו. זה שמור לסק כזה. בדיוק, אז מבחינת... כן, אבל זה כאילו לא תחרות מול פיינגולד, אבל בכלל גם לא תחרות מול סק. זאת אומרת... כן, אני אומר, אבל להגיד, שחקן צעיר עדיין לא יודע מבחינת הניסיון איך לעמוד נכון מול שחקן שיותר פיזי ממנו. וזה מה שראינו לפיינגולד, שהוא עדיין, הוא מנסה ללמוד את המשחק תוך כדי, אתה מבין? אבל תורם לנו דברים מאוד בוגרים לגילו, וזו הייתה הופעה שנייה, שלישית אולי מכבי חיפה. ובבוגרים, כן. וזה מדהים, אתה שלישית, מגלה פה, כן. כן, אתה מגלה פה שחקן, שידענו עליו, ותראינו אותו במונדליטו, ואמרנו, תנו לו לשחק, תנו לו דקות, ודגו קצת בישל אותו לש קטנה, נותן לו, כרגע גם המשחק הוא פותח, אני לא יודע מה יקרה שסלונגרן יחזור לקשירות, אם ימשיך איתו או יחליף, אני מאוד אוהב את מה שאני רואה, אני רואה שם בשלות של שחקן, הוא יכול להתפתח, יש לו פוטנציאל, עדיין, אתה יודע, את הדברים הקטנים שזה בסדר, שאני מוכן לספוג שזה החוסר ניסיון קצת. בסדר, תודה, לאט ושוב, גם דקות, עניינים. אני מוכן לספוג את זה, כי זה לא אותה עוד קריטות של מרבונה, זה עכשיו מה נפסם את המשחק על זה. וגם השוט שהוא הביא שם מהקרן, זה אחת לה. כן, באמת, הלוואי ודאי נכנס, המספרים שלו. לפני המספרים, רק כדי להתייחס למשדור, אמר, א', אני מסכים 100% מה שאמרת, היה לו שם טעות טיפה של חוסר ניסיון, כנראה שהוא לא מתמודד עם עוצמות כאלה בנוער, ואתה לא רואה בוטקות כאלה בנוער. בוטקות. הרבה פעמים לצורך העניין, שמלול כדורי גובה, שחקן ברמה של פיינגולד, בממדים של פיינגולד מול בוטקה, צריך להבין שהוא לא תוקף את הכדורי גובה. תן לו שנייה רגע לחכות. ואז. אז פה הוא טיפה, היה לו כמה טעות, אבל אני מסכים דור, זה טעות שעקומת הלמידה שלהם מאוד מאוד מהירה. יצא טוב עם הכדור הרבה פעמים, זאת אומרת, זה היתרון של מה שדור דיבר עליו, שיש לך מגן שבעצם משחק כבלם, אז מגן יודע לצאת עם הכדור קדימה, ופיינגולד עשה את זה לא מעט פעמים, אני לא זוכר עכשיו בדיוק כמה, אבל לא מעט פעמים. אז זה לזכותו יאמר. כמו שאמרתי, זו הייתה התקפה של אשדוד שלא לחצה את הבלמים, אז זה גם משחק נוח לא להתמקם שם. אתה יודע מה חסר לי כאילו? חסר לי הפרסומות שלנו. הרי כל המפרסמים אז המלחמה זה עצר, עצר לנו, אין מה לעשות. אבל חסר לי, אתה יודע, חסר לי הדחקות של פנדה, וחסר לי הזה, שיחזור בעזרת השם, שיחזור. כן, תמשיך למספרים, סתם, אתה יודע, פרקתי על ליבי כזה. אז קודם כל, פיינגולד עם 84% הצלחה בכמות הפעולות, בפעולות של המגרש, לא מעט פעולות, 87, הוא רביעי בקבוצה. יפה. שזה, כן, המשחק עבר דרכו, זה לא שהוא כן. לא עשה את זה. 63 מסירות, שוב, שלישי בקבוצה עם 95% הצלחה. כמו שאמרתי, זה קצת פחות חוכמה, כי את הבלמים שלנו לא לחצו. בואו נראה עוד איזה נתונים מעניינים יש עליו. מסירות מקדמות, שזה מה שאמרתי שהוא קצת יצא עם הכדור ומסר קדימה. 9, שזה שלישי בקבוצה, סליחה, רביעי בקבוצה, עם 90% הצלחה, לא רע בכלל, ומסירות לשליש האחרון, 10, שזה שלישי בקבוצה, זאת אומרת, ידע לעשות, בוא נראה רגע את הנתונים ההגנתיים שלו, כמו שאמרת, אנחנו קצת כאילו, עם הנתונים פה טיפה, שם, אז 7 מאבקים הגנתיים, זה רביעי בקבוצה, עם 86% הצלחה, זאת אומרת שגם בעבודה, בהגנה הוא עבד טוב, ואני חושב שהיה לו משחק לא רע בכלל. יפה, אז בוא וייס, בוא נעבור בבקשה לבחירה, כי דיברנו על זה בסיכום המשחק בדרבי, על באמת העדפה, מה שדגו ראה, והחליט לשים את רמי גרשון במקום שימית, האם בגלל שהוא יותר טוב, או בגלל שהוא יותר נוח לו, בגלל שאתה יודע, סולידי כאילו. תשמע, רמי גרשון בסוף שתשים אותו בהרכב, אתה יודע מה תקבל. כן. זה לא תופתע, זה לא סקי תפתע. סביב סימית שיש איזה דיון, כי יש פה סימן שאלה, כי גם בחילוף האחרון שהכנסת בלם, הדפת את גוני נאור כבלם ולא את סימיץ', ואנחנו תכף, אנחנו תכף בינואר, וסק אמור ללכת וסימיץ' שאמור לקרס הנעליים שלו. זאת אומרת, זה אחד שאתה אומר, הוא צריך לקבל דקות. עכשיו, אני לא יודע, אם אתה לא בונה עליו, אז אומר שבינואר מביאים בלם שחליף את סק, כי הולך להיות שם בור מאוד רציני במרכז ההגנה.
ואם אתה מעדיף את גוני נאור כחילוף שלישי במשחק שהיה די גמור, כן. אתה יכול להריץ את סימביץ' ולתת לו קצת ביטחון וטיפה להכניס אותו לעניינים. לא היית מלא בזרים כבר, שוצאת מישהו? אני כבר עכשיו, לא... כמה בלמים לנקודה שלך עברו כן. לפני סימביץ'. הוא העדיף את קורנו בלם לפני סימביץ', הוא העדיף את פיינגולד לפני סימביץ', הוא העדיף את גרשון לפני סימביץ', הוא העדיף את... גוני נאור. גוני נאור נכנס. גוני נאור לסונגר גם היה. כמה בלמים היו בעמדה הזאת? לפני הבחירה בסימיץ', ואני לא יודע מה רואים באימונים או לא. אבל הוא כן פתח איתו בדרבי, אז... הוא חייב לתת מנוחה בסוף. ואני אגיד עוד משהו, רגע. כן. ההתקפה של אשדוד, דיברנו על זה מול הפועל חיפה, דווקא שאתה אומר על בדרבי, התקפה של הפועל חיפה יותר כבדה. התקפה של אשדוד היא כן יותר טיפה מהירה, ופה אתה כנראה לא בוחר בסימיץ'. תראה. כשאתה צריך להתמודד מול מהירות, אתה כנראה לא בוחר בסימיץ'. יש לך שני בלמים זרים, סימיץ' וסק. שאתה לא, בוא נלך שנייה, נלך עכשיו אחורה, לא, לא קודם, אתן לך את דילן וסק. אתה רואה סרט מסוים, שאתה מכניס את גוני ופנגון וקורנו, לפני שאתה שם את דילן בהרכב. דילן עוסק, כן. זה לא שאלה אפילו. בדיוק, אז פה נראה לי ש... זה לא, אפילו לא עולה לרמת המחשבה. בדיוק, אז אני לא יודע. לא יודע איך חשבת על זה אפילו, כן. בדיוק, אז אני אומר, משהו פה עם סימיץ' לא, משהו שם לא עובד כרגע, במיוחד שאנחנו מדברים על ינואר שסק לא יהיה פה חודש וחצי. אז או שמכבי חיפה אומרת, אוקיי, סימיץ' כנראה, לא יודע אם עשינו טעות, כן, אבל לא יודע, כנראה לא נכנס טוב. אני אקח את המשפט, סימיץ' הוא הגרשון החדש, זה שמגיע מקצה קצה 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 הספסל, כן. והוא, גרשון תפס את העמדה יותר קדמית, ומישהו צריך לתפוס את התקן של גרשון. של גרשון, אוקיי. אז סימיץ' הוא גרשון בעצם, כן. יכול להיות. סימיץ' יותר עקר, ושבא יותר עם... אז בוא ניתן בקטנה, זיו, בקטנה ממש את המספרים של גרשון, ונעבור לסק. 94% הצלחה בפעולות, 60 מסירות, שזה 50 בקבוצה, עם 100% הצלחה. דיברת על הסולידי? כן. אז זה מה שגרשון נותן. הוא עושה את מה שהוא יודע, הוא לא מנסה... לא, אבל באמת, עכשיו עוד פעם, אני גם מציין את זה כבר, אני חושב אחרי משחק שני, איתו בצמד בלמים, יש את סק, סק לוקח הרבה אימורים והרפתקות, וזה בסדר, כי זה התפקיד שלו, הוא מניע את הכדור קדימה. דיברנו על פיינגולד שיוצא קדימה, ומישהו חייב להיות הסולידי. מישהו חייב להיות... לאזן את השלישייה הזאת. זה שטיפה נשאר, טיפה מוסר את המסירות הקצרות, טיפה לרוחב, טיפה עוזר בענת כדור הזאת, והוא עושה את זה מצוין. וגרשון פשוט, אני חושב שגם יצא איזו כתבה שהוא מאוד משמעותי בחדר הלבשה, והוא תופס את הנפח שלו, ואני חושב שהוא באמת, באמת, יש לו תרומה במצב הזה, שהיא מאוד מאוד סולידית ולא מתפוצצת על העין, אבל היא מאוד מאוד טובה. בואו נדבר על סק. סק, אני חושב, חזר קצת לימים היותר טובים שלו. אני לא זוכר, אגב, טעות קריטיות שלו המשחק הזה, אני חושב שהוא פחות מנסה לעשות מה שדיברנו משהו, כי הוא עושה את התפקיד, הוא קודם כל בלם, הוא מנסה לעשות מה שהוא יכול, ולא חושב את זה... כן, אבל אתה יודע שמשחק קודם כן ניסה להציל את המולדת וכאלה. כן, אבל שים לב שעכשיו פיינגולד הוא זה שיוצא עם הכדור, סק משחק את הבלם האמצעי, אז הוא טיפה, אתה יודע, טיפה מתרכז למה שהוא צריך, שזה כדורי גובה, לעשות את הסטופים במתפרצות, לתת את הגוף שצריך. וגם כמעט הפקיע אתמול אחד, לא? גם היה קרוב, זה היה לא איזושהי הזדמנות, אני חושב, לסק, כמו בכל משחק. אני חושב שהוא, כן, אבל אני חושב שעוד פעם, הוא עשה אתמול עבודה מצוינת, הוא הופך להיות פקטור מאוד משמעותי בהנעת הכדור. קודם כל, סק עם 116 פעולות על המגרש, זה הכי הרבה בי פאר, הבא בתור אחריו זה עם 99, זאת אומרת 17 פעולות יותר ממנו, זה המון. 84% הצלחה, שזה בסדר גמור. גם שיחקנו מאוד גבוה אתמול, ההגנה שיחקנו כן, הם היו גם התמסרו המון ביניהם, זה מעלה את כמות הפעולות, אבל 95 מסירות, שזה 92% הצלחה. ופה, אני חוזר על זה כל שבוע, אבל זה נהיה מעניין, מסירות מקדמות, שנייה, 11 עם 91% הצלחה, זאת אומרת, הוא שוב עוזר בלדחוף את הכדור קדימה, יש הרבה מטה הכדורים השטוחים האלה שהוא נותן או לפיירו, או לאיזשהו קשר קדמי, מסירות לשליש הקדמי, 14 הראשון בקבוצה עם 86% הצלחה, והוא עושה מה שהוא עושה הכי טוב מכל, כל ההתמודדות הזאת מול, לא בוטקה, נו, חלוץ שלהם, שכחתי. ממתה. ממתה, אליעזר. אליעזר. אליעזר ממתה. אליעזר והגזר. אז שישה מאבקים אוויריים, ארבעה מוצלחים, זה מצוין. שוב, מול אנשים שהם בפיזיות שלו, אליעזר ו... זה עצמי. אליעזר, מה אתה? חלוץ. אני מעני, מעני. חלוץ, כן. בקיצור, עשה את מה שצריך לעשות, והוא... גדול. טוב, בואו נמשיך ברצועת ההגנה ונדבר, אתה יודע, הוא משוייך ב-352 להגנה, בואו נדבר על חלילי.
חליל כבר אמרתי, אני אמרתי את מה שאני, אני נורא אוהב את השחקן, יש לו פוטנציאל, הוא פיזי בטירוף. אני חושב שמה שאמרת קודם, כאילו זה ה... זה מה שחסר. לא, מה שצעק דגו אתמול, אני לא שמעתי את זה, אתה כנראה שמעת, שמעת לו. בתחילת המשחק. צעק לו, תחשוב. תחשוב. זאת אומרת, הילד, אתה יודע, תראה. הילד ענת. לצפות, אתה יודע, משחקן, לחשוב תוך כדי, אתה יודע, שאתה בעצימות מאוד גבוהה, והוא תמיד, אתה יודע, הוא רץ, הוא פיזי, כי לפעמים אתה עושה גם את הפעולות על אוטומט, ודווקא בגיל הזה, אתה יודע, אומרים שתינוק, אתה יודע, זה כמו נייר, אתה יודע, זה לא זקן, שאתה לך עכשיו תשנה הרגלים. אתה מבין, אתה נגיד מחזיזה וכזה, מאוד קשה לשנות הרגלים, ממישהו כמו חלילי בגיל כזה אתה כן יכול. לא, ויש לו, אתה יודע, כאילו, את אותו טריק, one trick pony מה שנקרא. אז עובד. ארן רובן עשה את זה קריירה, כן? כן. אבל אני אומר שחלילי, הוא נזרק למים עמוקים מהר מדי. הוא עדיין מנסה, אתה יודע, לשחות במים עמוקים, כי אף אחד לא טיפה שהוא יהיה הפקטור המרכזי שלך בהתקפה. שהוא ישחק כל משחק כמעט 90 דקות, שהוא יהיה כל משחק. אז אולי זה מה שדגו מנסה לעשות, לא לתת לו להיות הפקטור המרכזי, לא להפיע עליו כל כך הרבה אחריות. צריך להוריד ממנו את האחריות בדיוק כדי שהוא יתפתח, והרי גם הנסיקה המטורפת הזאת היא גם יכולה להיות לכיוון למטה. נכון. זאת אומרת, צריך פה טיפה לרפד אותו, לשייף אותו כמו שצריך, ושהוא, כי יש את הפוטנציאל שאת הצד הראשון, כמו שאתמול שמעתי, אורי אוזן אומר, אי אפשר לעצור את זה. נכון. ואורי אוזן מדבר אותו מגן. ברגע שהוא עושה את הסטוב, את הצד הזה, הוא עובר את המגן, אבל צריך לעבוד איתו על מה הוא עושה אחרי. זהו, אבל השאלה, מלאכי, אם באמת המיצוב של חלילי דווקא בשיטה הזו, זה גם איזשהו סימן של דגו להגיד לחלילי, תשמע, אתה לא צריך כל כך לסחוב הרבה על הגב. אני לא חושב שדגו מתמקד יותר בזה. דיברנו על שימיץ' וגרשון, דיברנו על דגו עושה מה שצריך עכשיו כדי לפתור את הבעיות. ודיברנו על זה שהמערך הזה יוצר איזון, ובמקום הזה דווקא חלילי אמרתי טיפה, לא אגיד הולך לאיבוד, אבל לפני שאני מנתח את המשחק של אתמול, חלילי הוא שחקן מאוד מאוד צעיר. ושחקנים צעירים, יש להם את העליות ואת הירידות האלה. כן. גם לשרי יש, הוא לא צעיר. נכון. כן, אבל לא, לצורך העניין, יש רגע, זה משהו שהוא מאוד צפוי בעונה הראשונה. זה שעד היום הוא היה פשוט פנומן, כן. אז זה אחלה, אבל זה צפוי. זה גם צפוי שהוא טיפה, יהיו לו רגעים פחות טובים. זה דבר ראשון. דבר שני... לא משחק בסדר גמור אתמול. כן, לא, אתה חלק את הנתונים שלהם, בסדר גמור. אבל, אז קצת, לא, אני רוצה קצת לשים בפרופורציה, לא כל משחק שהוא טיפה פחות מהטופ שהתרגלנו אליו, הוא נפילה. שנית, הוא מתופקד לבד על הקו, וזה עושה לו קצת, כאילו קצת מנמיך את התרומה שלו להתקפה שראינו, כי הוא צריך לרדוף אחרי המגן שלו, דיברנו על בוטקה, לשחקן כנף שלו, הוא צריך לרדוף אחרי בוטקה. מה שכן דגו מנסה לעשות, הוא לא באמת מגן קלאסי, זה לא קו חמש קלאסי, דיברתי על זה בהתחלה. הוא מעולם, בכל הפעמים ששחק בעמדה אותי, לא אישר קו של חמש והיה מגן. תמיד מי שיוצא שם, וגם בגלל זה אגב פיינגולד לדעתי מועדף, זה הבלם, והוא לא בקו של ההגנה, אלא טיפה מעל. שזה איזה מוד היברידי בשביל לנסות להרוויח אותו עם היציאות קדימה. עכשיו דיברנו על עצימות, אתה דיברת על עצימות, אז קודם כל במאבקים, הוא עם 25 מאבקים במשחק, זה השני בקבוצה. צריך להבין שזה גובה אנרגיות משחקנים. זה גובה אנרגיות, כי אחרי זה עוד פעם לעשות את הצעד הראשון הזה, ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, שאתה כל היום עסוק בלהיאבק עם הידיים ועם הרגליים, אז זה לא פשוט. במחינת מאבקים הגנתיים מתוך ה-25 האלה, זה 12 מאבקים, שזה חצי. אז אנחנו כבר רואים שהוא פשוט נמשך אחורה, ודוחף את היכולת, וסליחה, עושה הגנה. וזה משפיע על היכולת שלו בהתקפה. אין ספק שהוא צריך יותר, בוא נדגים את הקבלת החלטות בנתונים, יש לו, אנחנו יודעים שהדריבל שלו מוצלח, אז יש לו 12 דריבלים, עם כמעט 60% הצלחה, זה טוב. נכון. למי שתוהה אם זה טוב או לא, זה טוב. וקרוסים, 1 מ-4 עם 25% הצלחה, זאת אומרת, הוא עובר את השחקן, ואז באמת, מה שדגו צעק לו, תחשוב, שיעשה יותר. תחשוב, יפה. לא, לפחות אני חושב שחלילי הרוויח, עוד מדברים על ורסטיליות, אז הנה, הוא גם חלוץ שני, גם שחקן כנף, גם מגן, הרוויח עוד תפקיד בתקופה הזו. ורסטיליות, אמרנו כיוון בהתחלה, אמרתי לך, זה יהיה שם קוד של מכבי העונה, אז הנה הוא שם. טוב, בוא נדבר על, בהתאמה בוא נדבר על קורנו וייס. אז קורנו, תשמע, נדמה לי כי במשחקים האחרונים,
הוא הולך ונהיה מדויק יותר. אתה גם רואה את הקרוסים שלו אתמול, משהו, זה שהוא נתן לשרי, כאילו, איך שרי החמיץ את זה, אני לא יודע, אבל הוא הניח לו... בימין גם זה. הוא הקביע... כן. הוא כאילו עשה את המשיכה הזאת משמאל לימין. מה שנראה עכשיו עם קורונו במשחקים האחרונים, שמשהו פתאום, זה משהו השתחרר לו. הייתה גם לקורונו הייתה ירידה, וגם המלחמה לא תחמה לו. נכון. ומשהו פתאום משתחרר, אנחנו רואים את קורנו שאנחנו יודעים כמה דיברנו, שעונה שעברה כמה הוא פקטור משמעותי לכל דבר, גם בהגנה, גם בהתקפה, בתבניות התקפה, ונראה שמשהו משתחרר לו, ונראה לי שהוא גם מרגיש יותר נינוח בהרכב הזה, וגם מה שאהבתי, שדגו שם אותו את הבלם בצד שמאל, אין פרצופים לקורנו, הוא עושה את מה שצריך. כי היה נראה כאילו, היה נראה לי, למקורנו עונה שעברה, שיש לו כזה את הסטאר קוולטי, שאני מגן ואני עושה מה שכאילו. כן, כן, יש לו את האגו שלו. ופתאום מגיע מאמן מסי דגו, שזה לא, אתה יודע, לא שם דבר בכדור. הוא אומר לך, אתה תהיה בלם בצד שמאל, ואתה רואה את קורנו עושה את זה, ונלחם, ונאבק, ובלי פרצופים, וזה מרגיש לי שזה, אתה יודע, עוד פעם אומרנו, הכל מתחבר כזה ביחד, יש לו קבוצה, כאילו, עולים על איזה גל, רק שמשיכו ככה. אז אני חושב שהיה לו משחק טוב, יש לו 94 פעולות על המגרש, שזה שלישי בקבוצה, שאנחנו תמיד אומרים שהמשחק עובר דרכו ועובר דרכו ועובר דרכו, גם בקטעים שהוא קצת נעלם. יש לו מסירות ארוכות 13, שזה הראשון בקבוצה עם 60% הצלחה, שוב גם למסירות ארוכות זה בסדר גמור. מסירות מקדמות, לא רק קדימה, אלא מקדמות המשחק, 16 זה הראשון בקבוצה, וואו. עם כמעט 90% הצלחה. ובהקשר של מה שדיברנו עליו, מדד ה-XA שלו, מדד הבישולים הצפויים, הוא 0.84, זה השני בקבוצה, אחרי מי שהחליף אותו בעמדה, אבל נדבר גם עליו רגע, מסירות מפתח 2, דריבלים 7, זה שני בקבוצה, אחוז הצלחה לא גבוהים 30, אבל זה בסדר בלבל שלו, מאבקים 20. זאת אומרת, הוא שלישי בקבוצה, דיברנו על זה שחלילי נכנס להרבה מאבקים וקורנו, אז כאן אני אומר עוד פעם, זה גם, מה שאמרתי על חלילי גם תופס לגבי קורנו, כשהם על הקו לבד, הם עסוקים, יש הרבה לטפל בו מה שנקרא, כן. וזה קצת... יש הרבה משימות. בדיוק, יש הרבה משימות, כי אתה לבד שם. כן, בדיוק. אבל הייתי לבד, אז הם לבד. מלבד במשרד פה צריך לעשות הכל. זהו, בדיוק, אז זה על הקו. הקרוסים שלו משתפרים. אני כן יכול להגיד שלדעתי יש משהו שצריך טיפה לעזור לו, שהוא באופן אוטומטי הולך על הקרוס. ולפעמים, כאילו, תנסה לזכר מתי ראית איזה דריבל או דאבל פס או משהו ממנו, הוא כאילו באופן אוטומטי הולך על זה, יכול טיפה לנסות לגוון יותר, זה קצת קשה שאתה לבד על הקו. למרות שראית שהוא ניסה אתמול, אז הוא עשה כמה דריבלים דווקא מוצלחים, ואתה יודע, אתה יודע, בישל שניים מול פלנטינייקוס, ובדרבי אתה ראית, וגם אתמול, כאילו, מניח כדורים על מגש. שם קרוסים כאלה, אין לנו בעיה. כן, כן. לא, הוא נותן קרוסים טובים, האיכויות שלו מדהימות. אין ספק. אני רק אומר שלפעמים, גם שלבבל את ההגנה, הוא צריך פעם בלעשות משהו אחר. כן. תגוון! לגוון כמו כולם. דיברנו על הגיוון, דיברנו על הגיוון. בדיוק. אני היום מקובע קצת על הגיוון. 50 גוונים של ירוק. בוא נדבר על מחמוד ג'אבר. כן, כן, בוא נדבר על מחמוד ג'אבר. נגמר לו הדלק. נגמר לו הדלק? תשמע, אתה ראית בחצי הראשון מה שהוא עשה שם, גם שהוא איבד כדור, רץ אחרי שנייה לקח אותו עוד פעם, זה מזכיר לי, בזמנו דיברנו עליו עם מוחמד, שנראה שהוא מאבד בכוונה כדי לחטוף. אתה זוכר את זה? כן. אז אתמול כבר הוא עשה מה, יש תחרויות מדהים, הפעולות עם הגוף, היציאה קדימה, הסטופים. היה נראה כאילו באמת שיש לך שני מחמוד ג'אבר על המגרש ושני מודיעים. שמע, גם קיבל טיל בליסטי למוח אחרי שהוא קפץ עליו. הוא קם כאילו, הוא פתח את כל הפה וג'אבר קם עם הידע. איך זה קפץ עליו? ובסוף דקה 60, נגמר לו אוויר שזה הגיוני, המסת משחקים. שמע, יש לך עוד משחקים, כן, נכון. אז אני אומר, הוא היה בסדר גמור אתמול, אהבתי את מה שראיתי, ושמשיך ככה, בינתיים אמרתי, בינתיים זה עובד, אני לא יודע לכמה זמן זה יחזיק. אני מחלק את זה לשתיים. אוקיי. הגנה והתקפה. אוקיי. זה קצת פשטני, אבל אני הולך עם זה. בהגנה, טופ. טופ. באמת, אני תכף שם את הנתונים, אבל כן. טופ. באמת טופ. הוא פשוט מחזיק את האמצע לבד, וליאור ושרי זה לא שחקנים עובדים, תכף גם הנתונים יצביעו על זה. הם שחקנים כן שעובדים, אבל הרבה פעמים הם טיפה נצמדים לחולת התקפה, וצריך לעצור. דיברנו הרבה פעמים על המחליף של נטע, זה כבר שיחות ישנות, שחותך את ההתקפה עוד לפני שהתחילה, אז הוא עשה את זה אתמול כמה וכמה פעמים בהתקפות של אשדוד, עוד לפני שהם התחילו, הוא בום, גמר את זה, כן. גמר את זה, קיבע את זה.
ביכולת שלו להניע כדור טיפה ולתמוך בהתקפה, זאת אומרת, עכשיו החצי השני של נטע, שהיה מחלץ את הכדור הזה ואז ישר דוחף איזה עומק מדהים למישהו. תן לי להתרפק על הזיכרונות. די, התרפקנו מספיק, עכשיו תתקדם. אז זה קצת חסר לו, אבל עדיין, אני אומר, אוקיי, יש לו גרף השתפרות, גרף שעוזר, וכשיש לך שני, דיברנו על השילוב מי יש שש, הוא, אלי או שו. שו, כן. אז כשיש לך שניים מקדימה כמו ליאור ושריש, אתה סומך עליהם מנע את הכדור, שוב שרי קצת בכבר, אז לא, אז אתה אומר, אוקיי, אז אני מקריב את השש, יהיה פחות מניע כדור, כי יש לי את השניים האלה. כשיהיו לך מיקסים אחרים, שתצטרך גם שהשש יניע כדור יותר, אז ג'אבר יצטרך להיות מוחלף או באלי או בשואו, וזה אגב מה שקרה בחילופים. היה ניסיון רגע לייצב טיפה יותר את האמצע, היינו כבר בהובלה של אחד או שניים, או שתיים, אני לא זוכר. אוקיי. ואז היה צריך רגע שנייה להניע כדור, לתקתק, להזיז אותו, אז שואו ואלי נכנסו. אז זה בעצם מה שג'אבר נותן, ומה שהוא לא נותן כרגע, יכול להיות שהוא יתפתח לזה, ויכול להיות שאביד, זה דיברנו המון, שגם נטע יתפתח מהלך העונות, ושאבו פאני יתפתח מהלך העונות, אז כרגע טיפה חסר לו את זה, זה לא אומר שזה לא יבוא. קצת על המספרים. על המספרים שלו, כן. 99 פעולות על המגרש, זה שני בקבוצה, דיברנו מי השני זה הוא. מבחינת מסירות, 63 עם 94% הצלחה. מסירות קדימה 14, שזה בסדר גמור. מסירות רוחב, שזה חשוב לקשר 6, כן, כאילו זה לא נאמר בשלילה. כן. 30... אם היית, לך תגיד את זה לג'ון קולמה. לא, בסדר. שזה מה שבאו לך בטענות תמיד. שזה הדבר היחיד שאתה עושה, אז, אז אולי זה בשלילה. 31 עם 100% הצלחה. יפה. אז זה קצת כאילו טיפה מחליש את מה שאומר לגבי ענת כדור, אבל רובם היו פחות תחת לחץ במקומות האלה. ודיברנו על ההגנה, אז כל הזמן אמרתי, זה שני, זה שלישי, מבחינת מאבקים על המגרש, 26, הוא הראשון בקבוצה, חילוצי כדור 11, חולק את הבחורה עם עוד שני שחקנים. יפה מאוד. מאבקים הגנתיים 18, שזה ראשון בקבוצה בפער, הבא בתור אחריו הוא 12, טאקלים אחד, לא עשו הרבה, אבל זה, אז זאת אומרת, הוא עובד הגנתית, אנחנו נצטרך טיפה עזרה בענת כדור במקומות אחרים, אבל... אוקיי, בוא נדבר על ליאור רפאלוב, לפני שנדבר על שרי, ליאור רפאלוב גם לא נגמר הדלק, או שהוא לא, היה בסדר גמור אתמול, היה מצוין. היה משחק סולידי. כן, משחק סולידי. אתה רואה שיש בעל בית על המגרש, כאילו כל כבוד לשרון שרי, שזה הבית שלו, אבל אתה רואה שיש פה... זה קודם כל הבית של רפאלוב. יש, כן. למרות שהוא בבית שלו היה בקריית אליעזר, כן. זהו. כן. יש מישהו, הוא לוקח את הכדור שצריך, הוא נותן את הנגיעות הקטנות האלה, אני מאוד רגוע שהוא על המגרש, כי אתה רואה שגם שמשהו לא עובד, חכם מאוד. אז הוא זה כמו עוד מאמן על המגרש. כן. עשה מה שצריך, היה מאוד סוליד, לא שם צמד אתמול. כן. אבל כיף לראות, כיף לראות. שחקן שכבר דיברנו על זה, חזר מאירופה, ואתה יודע מה אתה מקבל, ומוריד מהאגו, ונותן למען הקבוצה, ולראות שחקן כזה רץ בספרינט, ועושה שם, כאילו, יורד להגנה בשביל לחטוף כדור, זה מדהים. מעניין אותי הרצף של הצמדים האלה, אתה יודע מה, אולי אתה עם התיקיות שלך, אתה יכול לבדוק את זה. רפאלוב צמד, דין דוד צמד, פיירו צמד, כאילו האם היה פעם רצף כזה של צמדים פעם בהפקעות? לפרק הבא, דור, לפרק הבא. כל פרק נותן לי משימה. שחרר את התיקיות. מה אתה רושב, אחי? חכה, יש גם, הוא יוציא את התיקיה, שאלתי אותו גם על דין דוד. הוא שומר עליך חם, הוא כמו מאמן, הוא כמו דגו, כמו זה, הוא שכל מה שומר עליך חם, איזה משימה בקנה. על דין דוד וה... אני אתחיל רגע... והדקה ה-90, תכף גם מדבר על זה גם כן. אני אתחיל רגע אם אני חושב שמה שלא חושבים על המשחק הזה עם ליאו, ודרך זה נתקדם. אוקיי. אמרתי, כל הזמן אני אומר, זה וזה, השני, מי שחלק את הבחורה עם ג'אבר מבחינת חילוצי כדור, נו. זה ליאור. וואלה. 11. מי שראשון בפער עצום בחילוצים בחצי היריבה, זה ליאור, עם 6. הבא בתור אחריו, וואלה. עם 3. מי שמקום שלישי במאבקים הגנתיים, זה ליאור. 10. ג'אבר עם 18 וחלילי עם... עמיגה שומע, יש היום רילסים להוציא, כן, תוציא, יפה, אוקיי. אז כאילו אומרים, אתה יודע, הרבה פעמים, היה שם, לא היה שם, כן, הוא היה שם, בואו נתחיל מזה. ושוב, אנחנו שחקים קבוצה נגד אשדוד, וזה נורא קל לפעמים להסתבך, נורא קל שפתאום איזה כדור הולך, בא פה, שם וזה, ואז הם אתם קרובים לזה. אחד הדרכים להרוג את זה היא כמו ג'אבר לפני שזה מתחיל, וכמו ליאור, לפני שזה מתחיל, שמה. אז זה מעל הכל, לדעתי. אשכרה, תראה מה אתה מקבל ממנו. תראה מה אתה מקבל ממנו, עוד לפני התרומה ההתקפית. כן. ואני חושב שביכולת שלו,
דיברת אם זה הבית של שרי או ליאור. או רפאל, לא, ליאור, מה שיהיה. זה דו משפחתי, מה שנקרא. קודם כל, אני חושב מאוד שהם מסתדרים שרי והוא, ושרי מאוד שמח לחלוק איתו את הבית. מה, יורד לו מהגב? לא, רואים את זה, רואים, בדיוק, רואים את זה, והיה המון המון פעמים שליאור רד אחורה, לקבל כדור, במקום שרי, שרי נצמד יותר לחוליה הקדמית, היה יותר, עשה סדר, המון פעמים מניע כדור מצד לצד, ראית המון כדורים מרפאלוב לחלילי לצד שני, ופתאום לאיזה בידוד של חלילי, הוא כמה פעמים הרי הוא דחף פנימה לפיירו שם את זה, משחק אדיר שלו בעיניי, אדיר, לא פחות מאדיר. תשמע, אני חושב שגם אם אנחנו מדברים לא ברמה של כדורגל, אנחנו הרי יודעים שמספרי 10 בעיקר, זה אנשים עם המון המון אגו. זאת אומרת, זה סטאר קוולטי. אתה מדבר על שרי, ומדבר גם על ליאור רפאלוב, ואני זוכר את סיבת העיתונאים הראשונה שליאור רפאלוב התראיין, ואז אמרתי לעצמי, זה הבן אדם שתמיד צריך ללכת לפודיום, או מיד בסוף המשחק ללכת להתראיין, והוא דיבר על שרי, והוא אמר, אני ושרי חברים מאוד מאוד טובים, וכאילו, זאת אומרת, הם נהיו חברים מההתחלה, וגם הקטע הזה ששרי ויתר לו על הביתה החופשית במשחק בדרבי, ואתה יודע, אתה מדבר כאילו על, אתה רואה פתאום בעל בית ששרי פחות טוב, אתה רואה את שרי בעל בית שרפאלוב פחות טוב, הם גם מאוד אוהבים לשחק אחד עם השני, וזה יפה שאתה יודע, אני שזה חושב, שם. אני חושב שזה פשוט אולי תיאום ציפיות שהם עשו ביניהם. כאילו, אני מאמין שאתה יודע, שליאור בא ואמר לשרי, אני איתך... זה אתה הקפטן, לא בא לקחת בדיוק. זה נכון. גם ליאור היה יכול להגיד, אני חוזר אחרי, אני רוצה את הקפטן, אני רוצה את הסרט. אז נראה לי שיש פה ציום ציפיות. שניהם מאוד נוחים באופי. בדיוק, וגם אני חושב שבשביל שרי זה מוריד המון המון מהגב, כי אנחנו זוכרים בעונות הקודמות, שהייתה לשרי איפשהו באזור ינואר, פברואר, פתאום ירדה ביכולת, ומכבי חיפה הנה היא באה בנובמבר עכשיו, בדצמבר, סליחה. עכשיו בגלל שהיא קיצרו את הליגה, זה הגיע עכשיו. העונה הזאת היא על ספידים, עונה על ספידים. אז זה מאוד טוב, זה טוב גם לשרי, שיש לו מישהו אחר שיכול לקחת ממנו את העול, ולשאת באחריות שהוא פחות טוב לו, ובמיוחד עכשיו גם שיש לשרי דברים מסביב לכדורגל, ובינתיים זה עובד. יפה, צמד חמד, מה שנקרא, פרופו צמדים, גם הם צמד, זה, בואו נדבר על שרון שרי, שאני אומר שוב, גם הזכרתי, פיירו הוריד לו כדור, אני חושב שגם פיירו במשחק קודם הוא זה שהוריד את הכדור. כן, והוא גם עשה, הוא עושה לו שורים. נכון, וקורנו הוריד לו כדור, ודברים שהוא פעם נכנסים בקלות לשרון שרי, אז תשמע, תקופה, ועדיין, הוא מלך הבישולים של הליגה, יש לו 5 בישולים בליגה, גם בישול אתמול הוסיף, תודה, ככה, בלי לשים לב. שרי זה שרי גם שהוא לא טוב. הסתכלתי לראות כמה הנתונים יהיו ככה גרועים, כי במבחן העין היה... והם לא. היה, הם לא, הם בכלל לא אגב. וואלה. הוא עם 64 מסירות, שזה הרביעי בקבוצה, זאת אומרת שהוא הביא את עצמו לתוך המשחק כל הזמן. כדורים ארוכים 8, עם 50% הצלחה זה טוב, כי הוא עושה אותם בחלקים ההתקפיים יותר. נכון. מסירות מקדמות, סליחה, 10 עם 80% הצלחה, זה שלישי בקבוצה יפה. אגב. אבל כן, פה מתחילים גם הדברים שהם פחות טובים, 10 עיבודי כדור, עכשיו זה בסדר הרבה פעמים לחוליה התקפית להיות יותר מאבד כדור, אבל שרי הוא לא כזה, הוא לא נותן את הכדורים האלה שהם הולכים לאיבוד, וזה קצת מבטא את מה שכן היה אתמול, 2-2 בדריבלים, זאת אומרת, היה סך הכל בסדר באזור הזה, מסירות לשליש האחרון 13, זה שני בקבוצה, עם 70% הצלחה, כאילו הנתונים לא ממש מספרים את הסיפור, אני חייב להגיד את האמת, אני חושב שבתקופה פחות טובה זה לא מתבטא רק בכיבושים. אני דיברתי, אתה יודע, על הסטאר קוולטי ושרי, כשעושה משהו אתה רואה שהוא עושה, זאת אומרת, כל גול תהיה בצבע, וכל מסירה תהיה בצבע, וכשזה לא בצבע, כשהוא עושה את העבודה, אתה יודע, הפשוטה, הסולידית, אז אתה אומר, אוקיי, שרי לא פה, כי שרי נוצץ, אתה מבין? לא, היה חסר לו... הכל סביבו כוכבים. מה שאני כן, אתה יודע, הנתונים מראים, כמו שאמרת, את הפעולות הפשוטות, אבל הרבה פעמים בסוף קבוצה צריכה את הניצוץ הזה. נכון. אנחנו תמיד רגילים ששרי, זה בדיוק מתכתב במה שאמרת, נותן את הניצוץ הזה, תפס לגול, תפו, תשאר את הדברים האלה, או תשאר, זה שפתאום נתקעת והוא שם, ופה חסר לו, וזה לא שהמסירות שלו כולם הולכות לאיבוד, אבל חסר רגע את ה... אני חושב שזה החדות. בדיוק, את החדות הזאת. אני מסכים, זה מאוד מאוד חדות, חסר לו רגע את עוד חצי שנייה הזאת, את הכדור המטורף הזה לתת, את השער הזה, ו... זה עוד יבוא, זה יבוא. מקווה שהוא יחזור אלינו במהרה. טוב, בואו נעבור, אז סיימנו שרים, סיימנו זה. כן, עם צמד החלוצים שלנו, כן. אז בואו נתחיל. בואו נתחיל את הדיון הזה, בואו. תשמע, כמה חבל שעמיגה לא פה. כמה חבל. אתה יודע, יפה, תזמון מדהים שהוא פתאום זה ולא יכול להגיע.
כשהוא לא פה, ואין לו מה להגיד. אתה מתחיל, דור? לא, אני... תשמע, לא, אז אני רוצה להגיד, אתה יודע, גם כתבתי בטוויטר, וכתבתי, אמרתי, כאילו, אני חולה על השחקן הזה. תשמע, הוא כל כך אמביוולנטי, ואנחנו נתחן את זה כל תוכנית, ואתה אומר, מצד אחד, הבן אדם אתמול, כאילו, עם נגיחה שלא מבאשת את לוקאקו, אבל ממילימטר, אחותי מכניסה את זה. ועדיין... זה השחקן. יפה, ועדיין, עכשיו, איך שאתה לא תהפוך את זה? גם ניצול המצבים שלו, אתה כבר מדבר, כי בטח זאת תהיה גניבת דעת מהגדולה בהיסטוריה, כן, אבל ניצול המצבים יותר גדול מאשר ערן זהבי. לא, לא, דומה. דומה מאוד, כן. ושוב, תהיה גניבת דעת, אנחנו תכף נסביר גם למה ברמת הנתונים, למה זה בצורה כזו, אבל בסוף, כאילו, גם השילוב שלו עם דין דוד, ובסוף הבן אדם, זה צמד שני של העונה, יש לו כבר כמה, חמישה שערים בליגה. יש לו שישה שערים בליגה. שישה שערים, סליחה, יש לו שישה שערים בליגה. אחרי אתמול שישה. עם הבישולים, יש לו בישול אחד, אם אני לא טועה. יש לו עוד באירופה. זאת אומרת, גם ברמה מספרית, זאת אומרת, הוא... תשמע, אתה יודע, כאילו, הוא פורע. כן, כן, אני רואה שזה... זה בוער בו, זה בוער בו. יאללה, דבר. כמו שאתה אומר, כמה דברים קטנים על פירו. קודם כל, מבחינה מספרית, הוא עם שישה שערים בשבעה משחקים בליגה. יפה. שני משחקים הוא היה פצוע, אחרי יאנג בויז. אבל בוא נגיד, אתמול הוא הגיע לשער השישי שלו, מחזור מספר 9. עונה שעברה, בהתאם להתערבות שלכם, הוא הגיע לשער השישי במחזור 24. וואו! זאת אומרת, אתה רואה פה מחירה מספרית, אתה יודע, שוב, זה הכל מספרים, זה הכל קר ומנוכר כרגע. פרנזי פיירו, כשהוא כובש במכבי חיפה, מכבי חיפה לא מפסידה. וואלה! עד היום הוא כבש, מכבי חיפה או ניצחה או עשתה תיקו. יפה. זאת אומרת... בעיה שהוא כובש מעט, אנחנו מנצחים מעט. תשמע, הוא כבש ב-20 משחקים שונים, צמדים, הנה כזה. אגב, אני פרקליטו של עמיגה היום, בסדר? בגלל שעמיגה לא נמצא, אז זהו, אז אני חייב לייצג את עמיגה פה. פרקליטו של השטן, מה שאני חייב. פרקליטו של עמיגה, ואני פה לא אתן לעמיגה שהוא לא יהיה פה ויעשו פה עכשיו קרנבל. יפה, אז אני אומר ככה, רגע, אני אמשיך עם מספרים, ואז אנחנו נסייג הכל, נסייג הכל. אוקיי. הוא כבש ב-20 משחקים שונים, המאזן זה 18 ניצחונות למכבי, 18? כן. 18 ניצחונות ושתי תוצאות תיקו. כן. בוא נגיד ככה, מתוך ה-25 שערים של מכבי חיפה, יש לו 7 שערי ניצחון. זאת אומרת, זה 30%. עכשיו, אם אני הולך שנייה אתה יודע, לצד השני של הדיבור, זה דין דוד. כן. דין דוד יש לו 45 שערים במכבי חיפה. כמה הוא כבר? עונה רביעית, לא? שלישית. לא, זו העונה... שלישית. זו העונה השלישית שלו, נכון? כן, שלישית. מתוך 45 שערים, יש לו 17 שערי ניצחון. זאת אומרת, 43% מתוך השערים זה שערי ניצחון. אבל אנחנו תכף נדבר על דין דוד, אני רוצה להגיד דין דוד רגע בצד. שניהם מחמיצנים גדולים, מאוד. כן. העניין הוא, גם אמרתי את זה לזיו בטלפון שהייתי לפה, שדין מחמיץ בנגיעה 2, ואתה שכחת. נכון. ופיירו מחמיץ ב-5, 6, 7, 8 נגיעות. שכל אחת מהם לא נראית טוב. אז תקשיב, אז אני יכול להגיד לך שכמו כשהכל נוצץ אצל שרי, ואתה לא מרגיש אותו, כל החמצה של פיירו היא נוצצת, כי אתה אומר, זה אחת הפעות שלך. What the fuck? אתה רואה גם מה הוא מחמיץ, ואז פתאום הוא שם לך את הנגיחה הזאת, שאתה אומר... אתה פשוט לא מצליח, זה כמו שדרך אגב, דין דוד בדרבי, הניחו לך את הכדור בחמש, הניחו לך אותו לנקודה של הפנדל, אתה מחמיץ, אבל בסוף אתה חצי סיבוב והקפצה מעל השוער, אתה שם. נכון. אז אצל פיירו זה נראה שהוא, ההחמצות נחקקות, כאילו... לא, תראה, הן נחקקות בצד, תראה, יש... לא, בסופו של דבר, חלוץ צריך לקבל כדור ברחבה. אתה רוצה גם את הסטטיסטיקה שלך? ולתפור. אז חכה רגע, בוא תמשיך רגע, תמשיך את הדברים של זה, ו... אני מסכים איתכם, פיירו... הגודל, הגמלוניות שיש בה, כל דבר כזה הוא פשוט... תסדר את הרגליים, כן. יש את... אוזן אמר אתמול, תראה, הוא לא סידר את הרגל טוב, אני אומר, זה אנדרסטייטמנט, זה אמירה כאילו אנדרסטייטמנט של העשור, את המותניים, את הרגליים, את זה הוא לא סידר, הוא לא קשר את השרוכים טוב בכלל, אני לא יודע מה הוא לא עשה, אבל... זה פשוט נראה כל כך רע. יש הרבה פעמים, תכף דור ייתן סטטיסטיקה, ויש את המבחן הסטטיסטי, ויש את מבחן העין, קוראים לזה גם, כשאתה עושה סקאוטינג וכל זה. במבחן העין, שאתה רואה את פיירו, העין מדממת. באמת, כאילו קשה לה. הוא מקבל את הכדור, ואני פה אמרתי, אני היום פרקליטו של עמיגה, אתה אומר, יואו, תעשה מזה משהו בסדר גמור. אפילו לא טוב, בסדר גמור. אבל הוא שם. קודם כל, ועכשיו אני עובר לצד החיובי, לא תראה אותו בחיים, עוזב את המשחק. שתדע, עד הדקה ה-90, תמיד הוא שם. תמיד, תמיד, תמיד הוא שם. כל הזמן. הוא קצת שוכחים, אבל גם המשחק הקודם, גם המשחק הזה, סידר 2-3 מצבי הבקעה,
לא מדבר על זה שדינה קף אותו לשרי, הוא הוריד את הכדור. וכל משחק הוא מסדר שניים, שלושה מצבי הפקעה. עכשיו, בטח ה-XA שלו אמור להיות גבוה. תכף תבדוק, כי הוא... זה המודל לא בדקתי, תכף אני אסתכל על זה. תבדוק את ה-XA שלו, כי אני חושב שוב, תראה, יכול להיות שאולי צריך, אני אומר, גם אמרתי את שעונה שעברה, זה עם כל הדחקות עם אמיגה, שאולי, כאילו פיירו לא חלוץ, אבל יש לו שם של תפקיד חדש שצריך להמציא לו. אולי בספר הבא שאני אכתוב פשוט להבין כדורגל 2, נמצא איזשהו תפקיד, כי הוא... הוא משחק גם קיר מאוד. יש את התפקיד הזה של קיר, יש את התפקיד הזה של חלוץ קלאסי, תשע, קיר, לוקאקו, אני יכול לך מיליון דקבות. הבעיה היא שהחלוצים האלה, לזכותם יאמר לחובתו, הם טיפה יותר מבקיעים. ואז לוקאקו, אגב, שאתה דרך לפעמים, תראה אותו רץ עם הכדור, אתה גם קשה לך. הוא רץ יותר טוב מפירו, אבל הוא לא... זה לא כיף לעין לראות, אבל עדיין הוא נותן את הקטנות שהוא צריך לתת, ואז זה כאילו יותר מתאזן לך, אתה מעכל את זה יותר טוב. אני חושב שגם בספורט המודרני, דרך אגב, אולי זה יישמע מאוד פלצני מה שאני אומר כרגע, אבל אני חושב שבספורט המודרני, אתה לוקח תפקידים מסוימים, ואתה עושה להם... לא רק מגוון, אתה אומר, רגע, מה היכולת של השחקן? עכשיו, אתה יודע, הרבה צוחקים שהוא הגיע מהכדורסל, אוקיי? עכשיו, אני רוצה להזכיר לכם שיש עוד שחקן, במכבי חיפה כדורסל, דרך אגב, שלקח אליפות עם מכבי חיפה בכדורסל, והוא היה שחקן שהגיע בכלל מהכדורעף. בסדר? אלכס צ'וברוויץ', למי שיודע, גם גדול ממדים ענק, ועבר הסבה היה כאילו שחקן כדורעף, כדורעף או כדוריית כדורעף, אני חושב, והפך להיות שחקן כדורסל. זאת אומרת, אתה משתמש בפיזיות, ביכולות מסוימות שיש לך מספורט אחר, ואתה רואה את פיירו, ששוב אמרנו, שחקן כדורסל במקור, איך שלא תסתכל על זה, אתה רואה אותו, למשל אתמול, את הכדור שהוא הניח, אני חושב, למי זה, או לרפאלו, או לשרי, או לשרי, כן? עם הגב, כן. אתה רואה אותו שהוא מחזיק שני בלמים עם הגב, אי אפשר להזיז אותו, הוא נותן את הכדור. דין, אגב, בגלל אנחנו כן נדבר עליהם כצמדים, חי על תנועות מאחורי חלוץ ברחבה. הגול הראשון שלו שחג'אג' בשלו. כן. תורף לבלות. זה... אין, אם אתה יכול להגיד לי, תאר בשתי מילים את דין דוד, אני אתן לך לראות את השתי שניות של הגול הזה, שהוא גונב מאחורי זה. זה גם הדגל שישר עלה. כן. זה גם עלה. תבין, זה גם זה. זה כאילו גול שלו ישר מעלים את הדגל. זה גזענות של הכוון. כן, ממש. זה גזענות נבדלית. אגב, אתמול עדנו, אתמול, את הגול עם הקלאסים שלהם, כאילו, תן לי לתאר בשתי מילים את פיירו, אני אתן לך את הגול שהוא, את הערמה המוזרה הזאת, בהמשך למה שדור אמר, לגבי שערי ניצחון ולא, אז אתמול לצורך העניין, זה לא נספר כשער ניצחון, ה-2-0 שלו, נכון. שער שנתן אוויר נכון. מטורף, אבל, עוד פעם, כן ראוי להגיד, הוא מסרבל את ההתקפה לפעמים, השחקנים שמעבירים לו כדור, זה קשה, והנגיעות שלו הן כל כך קשות, ואני אתן לך את זה במשפט אחרון, כן. היו כמה מצבים אתמול, ששרי עומד איפשהו שם קרוב לקו האמצע, והוא שולח כדור ארוך לפיירו, ואתה אומר לך, איך זה יכול להיות שהוא בוחר בין שני שחקנים את פיירו ולא את דין, כאילו לרוץ לשטח, כן. לא יכול להיות בחיים. אז תקע את זה עוד פעם, כי ההגנה רצה לדין. עכשיו זה, יש את השחקנים האלה בשכונה שאומרים לך, עזוב, הוא לא יודע? כן. זה כאילו אני מתאמין את שני הבעלמים, אומרים, תרוץ לדין, עזוב, הוא לא יודע. כן. כי הם יודעים, ואתה יודע, שירי גם, אפשר להגיד, הוא לא בעונה, הוא לא בזמן, לא בזה, הוא חכם מאוד. העובדה שהוא מוסר, זאת אומרת, זה שמאמן יריב אומר לבלמים שלך, עזוב, תתמקד בדין, תשחרר אותו, היא קצת... יפה. השאלה לגבי פיירו, זה סביב הדיון, אתה יודע, כן חלוץ, לא חלוץ, נותן מספרים, נותן גוף, מפנה שטחים. השאלה שורה התחתונה, האם הוא החלוץ שמכבי חיפה הקבוצה המעמדה צריכה? כי בסופו של דבר אתה צריך את החלוץ הזה שהרי גם שילמו על 1.8 ויש לו שכר גבוה וזה גם, אתה יודע, הולך איתו. תמיד אוהבים את הקורלציה הזאת עם אלמנט, כן. תשמע, בסוף, אם הוא היה מגיע עכשיו מליגה שנייה באנגולה, זה אומר, אוקיי, מה מצאנו פה? אתה מבין, יעקובו 2. אבל בגלל שהוא מגיע עם כל הקבלות האלה, תג מחיר, והגמלוניות, אתה מרגיש, השאלה האם מכבי חיפה יכולה להביא משהו יותר טוב מפיירו, כי אם פיירו היה מושלם עם הנגיעה הראשונה, כן, אבל אתה תביא מישהו, אבל אתה תביא מישהו כביכול יותר טוב מנו פיירו בהפקת גולים, אבל אתה לא תביא מישהו שיוכל להחזיק לך הגנה על הגב. אם פיירו היה טוב בהכל, הוא לא היה פה. הוא לא היה פה, זה דיון מיותר. אני חושב שצריך להמציא תפקיד חדש, אתה יודע, יש 9 קלאסי הזה, הוא
הוא מספר 9, נכון? הוא D9. אז זה התפקיד של פיורו. בוא נעבור לדין 9 השני, בוא נדבר על דין דוד, ואתה, ככה, אתה יודע, שאלתי אותך במהלך השבוע, והרבה אנשים שאלו, רגע, כמה גולים הוא הכניס אחרי הדקה ה-90? אז אני כאילו הופתעתי... פנית לגוגל? פניתי לגוגל וייס, חשבתי לקבל יותר, אתה אמרת לי, עכשיו, בספירה גם כולל אתמול, אז יש לו השנה 4 שערים אחרי הדקה ה-90. אבל בטוטל, מתוך 45 שערים, אין לו יותר מדי, כאילו, לא, שערים לא, אחרי לא. הדקה ה-90. זה די מפתיע. אבל יש לו המון המון שערים, חלק גדול מהם זה ברבע שעה האחרונה. כן, מהדקה 75. כן, זה אני זוכר שהיה לו. משהו כמו 25%, לא, זה מישהו. משהו כזה, כן, אני זוכר שרשמתי את זה. אחד מכם נתן, אני לא זוכר. כן. שזה הרבה, אגב. יש לו, נראה לי, משחק שלישי או רביעי שהוא כובש ברציפות כבר. נכון. אתה רואה שכמו שאתה אמרנו, נוח לו מאוד להיות פירו, הוא משלים אותו, אתה יודע, זה שני תפקידים שמשלימים אחד את השני, הוא תמיד שם, הוא, כמו שאמרתי, הוא גם מחמיץ המון המון, כן. אבל הוא עושה את זה מהר מאוד, זאת אומרת, אם אתה זוכר, היה בליגה נגד יאנג בויז, שהוא החמיץ שם בדקה הראשונה, השנייה, לא זוכרים את זה, כי... שזה היה יכול לשנות לך, אתה היית יכול להיות בליגת האלופות, ומזל שלא היית בליגת האלופות. הוא עושה את זה מהר מאוד. גם שבוע שעבר מול הפועל חיפה. הוא עושה את זה מהר מאוד, ובחדות, שכבר, אתה יודע, זה לא נחקק כבר זה כבר, זה עובר. פיירו נותן לך שנייה לשקוע, אתה אומר, אוקיי, נגיעה אחת, שתיים, שלוש, ארבע. וכל נגיעה לא יפה. בדיוק, אז גם דין דוד לרעתו יאמר שהוא מחמיץ, אבל הוא שם, והוא שם את הגולים שצריך. תראה, יפה, תראה, כמויות שניים עם כמויות של גולים. אני חייב לתקן את זה, אגב, לרעתו הזה, יש לאנשים איזה אולי אשליה בראש, שחלוצים כובשים מלא, חלוצים מחמיצים מלא. אני לא יודע איך לזכותו במשפט הזה. רגע, אבל לא דיברנו על ההשוואה מול זהבי, לא? רגע, שנייה, הוא יתן את זה רבה, לא, כי זה קשור לנתונים שהוא הולך להביא. חלוצים מחמיצים, שיהיה ברור, זאת אומרת, זה... סופרים את זה הרבה יותר לפיירו, דין מחמיץ העונה לפחות, לא סגור לגבי העונות, לא פחות ממנו, וגם עונות קודמות, אני זוכר תחמוצות מול קירת שמונה, וזה ברגעים קריטיים וכל זה. אתן לך אפילו את דוגמה, בוא נחצת יותר אחורה. מקיטה, לא היה צריך פחות משלושה, ארבעה מצבים שעשים את הגול, זה כאילו, אנשים קצת שוכחים את זה, חלוצים מחמיצים. עוד פעם, אצל פיירו זה... וגם מקיטה לא היה לו את מה שהיה לפיירו, לא היה יכול להחזיק הגנה, לא היה יכול להחזיק... אצל פיירו זה בסופר צבע, זה צובע את כל המסך בטלוויזיה, והעין שלך כואב לה, זה כואב לה, אבל חלוצים מחמיצים. זה שיהיה ברור, כאילו, כל הזמן הטענות האלה לגבי פיירו, מחמיץ ומחמיץ ומחמיץ, חלוצים מחמיצים. כן, זה הרעיון. אבל הוא מחמיץ את זה, אתה יודע, אמרנו, כי דיברנו על זה, בוא נדבר רגע על זהבי, הבנתי שעל פי ניצול המצבים פיירו, חלוץ גדול יותר מזהבי. תשמע, ניצול מצבים, עשינו, אתמול דיברתי עם זיף, עשינו ככה את הנתונים, לפני המשחק אתמול, זה היה אוקיי, הטבלה, לפני המשחק, יש לדין, בוא נגיד ככה, דין דוד, דין אנחנו על פיירו, דין יש לו העונה, העונה הכרחית 363 דקות משחק. Okay. אני, שוב, לפני הדרבי, לפני הצבע. לא, אחרי הדרבי, לפני אתמול. נכון, נכון, okay. לפני השדוד. הוא בעט 15 פעמים לשער. Okay. בוא נגיד, 47% מתוך הביתות הולך לשער, והיו לו שני גולים עד היום. זאת אומרת, יחס המרה של בערך 7.5 ביתות לגול. אוקיי. Okay. זה מבחינת דין דוד. עכשיו, פיירו, אם אני הולך על פיירו, אני אסכם את זה, יש לו יחס המרה של גול ל-6 ביתות. שפה. זאת אומרת, עכשיו הם הולכים לזה אבי, אמרתי, אתה יודע, זה לא חוכמה להשוות, אבל בסופו של דבר אנחנו מתמודדים מול מכבי תל אביב, אתה צריך חלוץ. זה אבי לפני אתמול, היה לו בליגה שלו 6 שערים, ב-35 ביתות לשער. זאת אומרת, היחס, הוא אפילו יותר נמוך משניהם. אז, לא, יותר גבוה משניהם, נכון? לא, יותר גבוה משניהם. יותר גבוה, כן. אבל שוב, זה אבי גם היה לו, מתוך ה-6 שערים, שני פנדלים. בוא נגיד שבסוף, בוא נגיד ככה, אתה תצטרך את הגול בכלום, ואין לך שלבחור אחד משלושתם, אתה תבחר את זהבי, כי אתה יודע שהוא יצים לך אותו שם. אני בוחר את פיירו, לא משנה מה. לא, אני אגיד לך, זה גם נורא מתה, כי... בוחר את פיירו רק שעצבן תמיד. ברור, כי ערן זהבי, להבדיל מפיירו, בועט מחוץ לחווה, חוץ מהניסיון הכושל בן כושל הזה שהוא ניסה פיירו בדרבי לעשות, ולבעוט מחוץ לחווה, אבל זהבי, אתה יודע, שהוא רואה שטח, הוא בועט, שחרר זונדות. בדיוק. לא, יש כמה ככה דיוקים צריכים. קודם כל, זהבי בועט הרבה מרחוק, סטייל רונלדו סטייל כזה, אז כאילו יש לו הרבה יותר רבים לשאר. שנית, מה שמרגיז אנשים, ומה זה דבר הזה. זה מזלטים. מזלטים? מזלטים של מסתובבים. באולפן של קבסה יש מזלטים? יש מזלטים, כן. שרדיו מקבי למעלה. אולי זה ממקבי חיפה. לא רק לשאול אותה. שלחו לי רחפנים, כן. שולחים לך רחפנים.
מה שאני רוצה לומר... אבל זה מצחיק שאתה שומע את זה בשידור לא ישמעו את זה. זה כאילו, בביתות, אוקיי, אז בסדר. הבעיה היא שהרבה פעמים פיירו מקבל את הכדור ולא מצליח לייצר את הביתה, ואז זה לא נספר בסטטיסטיקה. זאת אומרת, הגמלוניות הזאת שלפעמים כן. הוא מאבד את הכדור, ואז זה לא נספר בסטטיסטיקה. אין מדד גמלוניות. יש, MG, זה מדד גמלוניות. המקומות שבהם פיירו תורם להתקפה, זה כל הנפח שלו ומה שהוא גורר איתו, ולפעמים הוא גם מסרבל את ההתקפה, ופה עוד אין לזה מדד מדויק, זאת אומרת, איפה כן. הכדורים שהלכו אליו, ולא התקדמו הלאה, כי זה ההבדל, להגיד הרבה פעמים בינו לבין זהבי, או בינו לבין כן. דין, זאת אומרת, דברים שלא הלכו והמשיכו קדימה. אני כן אומר אותם, כל החלוצים מחמיצים, ודין מחמיץ, לא הרבה פחות מנו. עוד פעם, זה הכל בצבע נורא. אז לפני שנעבור לחדרה, חייבים לדבר על המחליפים, ודיברתי כבר, פתחתי כאילו את הסיבוב המהיר שלי, ואחרי שעה ועשרים, אחרי שזה היה מאוד מהיר, אנחנו מדברים שוב על תרומה מהספסל. אז קודם כל, תשמע, אילי חג'אג', אני מאוד מאוד אוהב את הילד הזה. הוא ענב, הוא צנוע, ואתה יודע מה? הוא קילר. אתה רואה אותו גם עם שער, יכול לסיים עם עוד שערים. הבישולים שלו, ראיית המשחק שלו, הבישול שלו מיד איך שנכנס בדרבי, אתמול, צמד בישולים, שחקן פנטסטי, ילד שאתה כאילו היה underrated מתוך אלה, אתה דיברת על חלאילי ודיברת על שיבלי, דיברו גם על פיינגולד, חדש כאילו, אתה יודע, היה כזה קצת בווליום פחות, ווואלה, דגו, מוריד את הכובע. אני חייב להגיד משהו על פיינגולד, על חדש, מבחינתי, עד עכשיו הוא מבחינתי תגלית העונה, בדיוק ממה שאתה אמרת, כי כשהתחילה העונה, דיברו על חלילי ועל נכון. פאנול מהמונדיאליטו, ואף אחד לא שם לב לחג'אג', וחג'אג' הוא היה מושאל לנצחי, נקרא לזה ככה, מתחילה, היה זה סוג של רוטינה, מתחילה העונה, יש מחנה אמון מוקדם לכל השחקנים, הוא מעולה, שם צמד, כובש זה, ואז משאילים אותו לפול הפולה, לא משנה לאן. כן. ופה מכורח הנסיבות, לא יודע איך זה פתאום קרה שגם מינו את דגו וניסה קדם צעירים, ועדיין הוא היה מאוד מאוד אחרון ברוטציה. והוא חיכה שם, חיכה להזדמנות, והוא קיבל אותה, ובלי כל הסטאר קוולטי שיש על חלילי, ובלי הפיינגולד שמה שעשה מונד, כן. הוא נכנס לאט לאט לקצב, ואתה רואה, הרווחת פה שחקן, שיש לו גם מבחינה מספרית, יש לו שלושה או ארבעה שערים, שלושה בישולים בליגה, כן. ושער, שלושה שערים ושער, שלושה בישולים ושער אחד כן. בליגה, ב-500 דקות משחק, לשחקן צעיר, לא אומר שיש לו מקום בהרכב, אבל אחלה סופר סאב, אחלה רוטציה. נכון, אני חושב שגם... מדהים, שימשיך ככה. גם היעילות שלו, זאת אומרת, לא לוקח לו זמן להתחמם. כן. הוא נכנס למשחק, בום, בישול, נכנס למשחק, בום, שני בישולים. השאלה שנשאלת, אבל עכשיו נגיד, עכשיו הגיע ינואר ורוצים להביא עוד 2, 3, 4 שחקנים, לא יודע כמה, בסוף מישהו פה יפגע. דקות משחק ילכו. לא משנה, אבל עדיין, אבל זה שחקן צעיר שוואלה, אתה... אתה יודע מה, גם אם הוא פגע, יש לו רווח עצום מהעונה, אז תסבור שנייה על המספרים של זה, כל זה הוא עשה ב-33 דקות. בישול, expected assist... שני בישולים. נכון. שני בישולים, סליחה. הוא נרדם בסטטיסטיקה. כן, הוא שם לא ספר, מה שאחרי ה... וגם שתי בישולים נעימים לעין, מה שנקרא. אקספקט אסיסט 1.19, שזה הראשון בקבוצה. כאילו, הוא עלה 33 דקות, והוא עשה מספרים פה שהם הרבה מעל מה שאחרים עשו. שתי מסירות מפתח, היחיד שאיתו זה קורנו. יצירת מצבים. 3, הוא הראשון בקבוצה, הוא ב-30 דקות עושה את זה. קרוסים 2-2 זה 100%, אני חושב שזה שני הבישולים. ושוב, את כל זה הוא נותן ב-33 דקות, משהו כזה. וכשדיברתם, כאילו, אם הייתי ככה קצת לא שומע את המילה חג'אג' וזה בהתחלה, הייתי שומע את המילה חזיזה. מבחינת, כן. לא, מבחינת כזה שנכנס וישר משפיע על המשפ... כן. על המשחק וישר גורר את כולם וישר... הוא עוד לא סוחב את כל הקבוצה כמו חזיזה ומדליק את כולם ומטריף, אבל היכולת הזה של לבוא להיכנס ולתת את האקסטרה, תשמע, בישול הזה, האקסטרה... הגיע, כן. בישול הזה עשה אותו בכלום זמן, מה זה, פחות מדקה, מה זה, כן. דקה, שתיים, כן. מה זה, אז בסדר, זה לא תמיד ילך כל כך מהר, זה לא תמיד ילך בפחות מדקה, אבל היכולת בסופו של יום, מה שאני מתרגם את זה כמשפט יותר גדול, היכולת לשנות המשחק ולהשפיע עליו קיימת, וזה הרבה פעמים הייתי צובע לחזיז, שנכנס מול מכבי תל אביב, ונכנס פה ונכנס מול שם, והתחיל לשנות המשחק. אז שפו גדול. אז חג'אג', ואני רוצה לתת עוד שפו לעוד אחד שבישל, ואני מדבר עליו מתחילת העונה, ואתמול קיבלתי הודעות מכמה מאזינים, שאמרו, דיברת מאור גניל, מאור גניל, אתמול פתאום ראינו, כאילו, וזה לא סוד שאני, אתה יודע, עוד גם שעקבתי אחריו של מכבי תל אביב, אני מאוד אוהב את השחקן הזה, שחקן מצוין, אתמול
גם כן עם בישול בלתי אפשרי אפילו, אתה יודע ממש על הקו, שהטיס את הכדור לפיירו, לא, אבל שוב, אבל שחקן נהדר, שחקן שאתה יודע, גם יכול להיות שחקן פותח, וגם שחקן משלים, כאילו, אני מאוד אוהב את מאור קנדיל. ממש, אני גם חושב שגם עשה אתמול תרומה שוב טובה, 3-4 מהקרוסים זה 75% הצלחה בקרוסים, דיברנו כאילו עליו לעומת חלילי, בסדר, חלילי נותן דברים אחרים, אבל כשיש שם מגן שהוא יותר קלאסי, הוא יודע יותר להגביע, בישול, שפו, שפו גדול, נכנס גם ולא, נכנס לקצב גם כמו חג'אג', אני חושב שזה החילוף בעצם ששינה לחלוטין את המשחק. יש לו את הניסיון בממדים האלה, כאילו הוא היה מקבי תל אביב הרבה שנים, יש לו את הניסיון, אתה יודע ש... הוא גם לא מגיע כי אני המגן הראשון, הוא יודע גם את המקום שלו בהיררכיה, ברוטציה, ועולה מהספסל, עושה מה שצריך בינתיים, על כיפק. שחקן מאור קנדיל, גם היו את אלי מוחמד ושור, וגוני נאור, וגוני נאור בקושי והדקות. עלו להתחמם. כן, אבל... אני חושב שעוד פעם, אלי מוחמד ושור נכנסו כדי להחזיק את האמצע, אצל שור דווקא זה עבד פחות טוב הפעם, אלי גם נכנס כזה חצי מוסס. אלי זה שהוא נכנס ולא נפתע זה כבר טוב, אתה יודע. רק תיכנס לעניין. אז הייתה להם, אני חושב שהם עשו את מה שהמטרה שלהם הייתה לעשות, אבל הם לא השפיעו ולא הבריקו יותר מדי, אבל זה גם בסדר. בסדר גמור. טוב, בוא נעבור בבקשה להפועל חדרה. יש משחק ביום ראשון מול ניסו שם, נכון? כן. מול ניסו אביטל, שדווקא עושים עונה לא רעה יחסית עד עכשיו, נכון? או אתה עושה לי ככה עם... עם הראש, שהיו להם משחקים, תשמע, אני לא רגיל מהפועל חדרה שמבקיעה, אתה יודע, תראה, לא מבקיעה המון, מקום, תכלס, הפועל חדרה, בליגה, מקום עשירי, עם 10 נקודות, בעשרה משחקים, 3 ניצחונות, תוצאה תיקו 1 ו-6 הפסדים, עכשיו, מבחינת מאזן שערים, היא כבשה בסך הכל 7 שערים, ב-10 מחזורים, וספגה לעומת זה 14 שערים. הגנה חדירה, היא שוב, מאוד זה מאוד... זה לא חדרה הקלאסית שאתה זוכר אותה שהיא... האוטובוס שעומד שם מאחורה, כן. אבל מה שלדפי דעתי פה יכריע את המשחק, זה שחדרה מאוד מאוד עייפה. מאוד עייפה. לא, כי פורגל... אנחנו... לא, אני אגיד לך למה. כן. אני אגיד לך למה, מכבי חיפה... אלא שזלקה, תשמע, אתה יודע, הוא נלחם הרבה. לא, תשמע, מכבי חיפה יודעת... דיברנו על מאבקים? כן. הוא במאבקי הגנה, אחי, הסטטיסטיקה שלו משוגעת. השכרה. כן נראה לי מקום להגיד מילה טובה למנשה זלקה. חד משמעית. בור ישראל, שפו. סופרלטיבי מכל מקום, אבל גם פה. אני הרחקתי לכת ואמרת, הוא צריך להיות בנבחרת ישראל, ורק להיכנס לדקה האחרונה, לקבל כבוד, אתה יודע, על זה. אבל איך קוראים לו? אבל יש גם, איך קוראים לו? בשקט בשקט. גם הוא מהפועל חיפה, גם כן דיברנו עליו. איתמר נוי, שגם גויס. יש... שפו? מדהים, שחקנים שם בחיילים. מה שהתחלתי להגיד, הפרעתם לי. כן, הפועל חדרה מאוד מאוד עייפה. מכבי חיפה יודעת להתמודד עם עומס, עם עומסים. היו, כמו שדגו אמר, היה חודש של 10 משחקים. גם עונה קודמת היה את זה. חדרה, המשחק ביום ראשון נגד מכבי, יהיה המשחק השישי שלה בחודש דצמבר. אוקיי. ויש לה אחריו עוד נראה להיות או 2 או 3 משחקים. וחדרה אין לה סגל כמו שמכבי חיפה, יש לה גם המון חוסרים, המון שחקנים. ראיתי שתמיר עדי לא ישחק שהוא פקטור משמעותי שם. במלחמה גם היה שם איזשהו אישו עם הזרים שכן חזרו, שוחררו חלק, מנשה זלקה שבמילואים. סגל מאוד מאוד קצר וגם אביטן הוא מאוד חונק את הסגל. וגם בינואר רומח רוצים להביא שחקנים אבל אין תקציב כי זה, אתה יודע, זה פול חדרה. אז צריך לשים על זה פה את המדד העייפות, נראה לי כן יכריע, וצריך לשחק עליו, אבל זאת הפועל חדרה שונה לחלוטין ממה שאנחנו רגילים. תן לי עוד קצת על הפועל חדרה, שיטת משחק, עניינים וכאלה. אוקיי, בוא נתחיל קצת עם נתונים, ואחר כך נעבור לשיטת משחק, בסדר? ככה, כיבושים, דור דיבר על זה, כבשו 7 שערים, איזה מקום 12 בליגה, זאת אומרת, 2 לפני הסוף. כמעט כמו פיירו. כן. וגם בכמות כיבושים, זה כיבושים קשים, קשים מאוד. אחד בקרן, אחד מוצאת חוץ, אחד בפנדל, וארבע במעבר. מתוכם יש את המשחק היחסית, כאילו מפורסם בזמן האחרון, שאלעד מדמון כובש 3. תוריד את 3 הזה, או אתה לא יודע, תצמצם אותו לאחד או 2, אז הם כאילו במצב כיבושים מאוד מאוד גרוע. אקסי שלהם גם, זאת אומרת, שמבטא את ההגעה למצבים, הוא גם נמוך, מקום 11 בליגה. היא כאילו מאיימת יחסית סביר על השאר, מקום 8 בליגה, אבל, ופה זה נכנס לאבל גדול, כן. הרוב המוחלט מחוץ לרחבה, או בנגיחות, שזה מבטא את המצבים הנייחים, כמעט 60% מחוץ לרחבה מהאיומים שלה, זה המון. גם לקבוצה תחתית זה המון.
עוד 20% בנגיחות, שזה שוב מגיע מכל מיני כדורים נייחים כאלה, משאיר 20% איומים עם הרגל ברחבה, שזה כלום, כלום. לצורך העניין אנחנו, אתה משווה אותנו, בסדר, זה לא אותה ליגה, עם 55%. הם מאיימים מעט מאוד לשאר, אתה מדבר על סגנון המשחק, ונראה, אחרונה בליגה בכמות נגיעות ברחבה, קרנות, אחרונה בליגה בכמות, ממש היא מתקשה מאוד להגיע להתקפה, אנחנו צריכים לשים לב לחטוף שם איזה אחד משום מקום, אבל בגדול, זה קבוצה שקשה לה מאוד להבקיע. מבחינת ספיגות והגנה, אז היא ספגה 14 שערים, זה מקום רביעי בליגה, זאת אומרת היא... כמו שאמרתם, הגנה חדירה. ארבע בנגיחות מתוך 14 זה אחוז יחסית גבוה, זה חולשה של קו ההגנה בגובה. קרנות, נייחים, קרוסים, הם חטפו מכולם. מאוד פגיעים גם לקרוסים שטוחים החוצה, לקצה של הרחבה. פגיעים גם לתנועה של הבלמים, יש להם קו של 5 הרבה פעמים שמתחילים איתו, והבלמים בקו מאוד מאוד לא אחיד. זאת אומרת, בנגיחות פיירו יכול לחגוג, ובתנועות בין ההגנה... עם דין איזה, או שחלאילי, אני מאמין שחלאילי, צריך חלוץ שניתף יכול להרכיב את ההרכבים. כן, אני אתן עוד כמה נתונים ככה, זריז, מאבקים הם מקום שביעי בליגה, מאבקי אוויר מקום שני בליגה, הם כאילו חזקים זה גם באחוזי הצלחה. מקום שלישי בכמות העבירות, ונדבר קצת על ענת כדור, ואז על סגנון המשחק שלהם. אז אחוזי החזקת כדור 43, נמוך, מקום אחד לפני האחרון, אחרי הפועל פתח תקווה, מקום 12 בליגה מתוך 14, אני מזכיר בכמות מסירות, אבל מקום שלישי בליגה במסירות מפתח, אני אחזור לזה, הם משחקים... מעניין, אוקיי. כי הם משחקים מאוד ישיר, הם מאוד מהר מחפשים לדחוף את הכדור קדימה, אז הם לא מוסרים הרבה והם דוחפים, וזה כאילו, זה בסדר, אבל ההגנה שלנו רואה לדעת להסתדר עם זה. כמות קרוסים נמוכה, מקום 10 בליגה, ודריבלי מקום 13 בליגה, בקיצור, לחץ, וזו הנקודה האחרונה, דיברנו על זה שלא יהיה לחץ על הבלמים, מדד הלחץ הגבוה, היא כמעט, היא אחרונה, אם לא טועה, אחת לפני האחרון, זאת אומרת, היא גם לא לוחצת גבוה ולא לתחץ הבלמים שלנו, עוד משחק נוח לבלמים שלנו בתיאוריה, אם לא ישנו משהו, לעשות שם משהו, כתודה, כן. משחק נינוח בשבילהם. בחיית מערך, הם נעים בין 5-3-2 ל-4-2-3-1. הם כמעט תמיד מתחילים 5-3-2 ומחליפים ל-4-2-3-1 באיזשהו סגנון באמצע. התחילו את שני המשחקים האחרונים ב-5-3-2. עשו גם ככה מול מכבי תל אביב והפועל באר שבע. אם אנחנו נסים להשוות את עצמנו טיפה יותר לגדולות. חוליית ההגנה שלהם, שני הבלמים זה לוי ואיפולה. במידה ושלושה בלמים, אז יש את קוליבאלי. קוליבאלי, וואו. ואיך הצליחו להביא אותו, להחליף אותו. אתה מדבר על האח של, אז... ועוד במלחמה, יפה. כל הכבוד לסקאוטינג של חדרה. מגנים לבבידי בימין, והם באים בשמאל, אולי טוויזר לפעמים משחק. קישור אחורי, גלאזר... אז זה הקצב, אבל לא... כן, זה גלאזר, ולפעמים... הרבה פעמים תופס איתו את הקו האחורי, לא תמיד כקשר אחורי, תלוי אם זה ב-532 או ב-4231, אז זה טרוסט, וקדמי בדרך כלל למי שמשחק את הכאילו את השירי שלנו, זה עדי תמיר או בורארד. אבל תמיר עדי לא ישחק במשחק, אז כנראה זה בורארד. וחלוצים, אלעד מדמון וקוריה גומז, אני לא... אוקיי. אח של מריו גומץ, זה גם כזה הביא אותו. שני דברים אחרונים על הסגנון משחק, כמו שאמרתי, הוא מאוד מאוד ישיר, הם לא מושכים הזמן עם הכדור, הם כאילו מנסים מאוד לצאת דרך איזה חוליה מקשרת בקישור, וטק לזרוק את הכדור קדימה, ובאזור הזה מדמון וגומץ כל הזמן מגיעים אחורה או לצדדים, ומנסים לעזור עם הנעת כדור, כשכאילו קשר מנסה להיכנס אחריהם, זה עובד... טוב, אנחנו, כן. משהו קטן, אנחנו זוכרים את חדרה עם האוטובוס. חדרה עם האוטובוס, אני לא חושב שזה נראה את זה במשחק הקרוב, ובעשרת המפגשים האחרונים מול הפועל חדרה עם האוטובוס, מכבי חיפה עם 8 ניצחונות ושתי תוצאות אקו, שחדרה כבשה בסך הכל 2 שערים במשחקים האלה, כי באמת אנחנו זוכרים את חדרה מסתגרת מאחור ומושכת הזמן, וגם מכבי חיפה מאוד התקשתה בלהבקיע שערים, יש לה רק 13 שערים ב8 המפגשים האלה. אז נראה לי שהיוצרות קצת התהפכו במשחק הקרוב, בגלל הסגנון המשחק של חדרה, הפורמה שמכבי חיפה נמצאת בה, נראה לי נראה משהו אחר לגמרי. אבל שום דבר לא מובן מאליו ושום דבר לא קל. טוב, בואו נרכיב את ההרכבים ונעשה את הניחושים שלנו. אני אתחיל. טוב,
בסדר, כיוף. אני הייתי הולך אותה רצועת הגנה כמו... אני הייתי הולך אגב בקופי פייסט אותו דבר. לא, לא, זה מה שאני אומר. אני חושב שאני חייב לעשות רוטציה, כי כבר השחקנים כבר עם הלשון בחוץ. אז זהו, אז נגיד הייתי נותן לחלאילי לנוח, ואני דווקא הייתי כאילו פותח עם קנדיל על כל הקו, בקטע הזה. אז אני הייתי פותח כאילו עם השלישיית הגנה, כמו שאנחנו מכירים את סק, גרשון ו... ופיינגולד, הייתי ממשיך לתת לפיינגולד, כי הוא עדיין יש לו את הכוח, אתה יודע, כאילו לקבל את הדקות. הוא עוד ילד, יש לו כוח. כן. הייתי נותן, אני מתלבט בין קנדיל לחג'אג' בצד ימין, למרות ש... אתה יודע מה, קנדיל. אז זהו, אז אני, כן, הייתי הולך עם קנדיל, כי אולי חג'אג', אתה יודע, אתה רואה את התרומה שלו מהספסל, אולי הייתי גם משאיר פה את העניין הזה. קנדיל, קורנו, אתה חייב אותו. באמצע. הייתי פותח עם שואו. הייתי פותח דווקא עם שואו באמצע, אני רק תשימו לב שאני לא שם יותר מדי זרים, כן? שאני... עד עכשיו לא עקבתי אחריך, אבל בסדר. לא, עקבתי על משתמע, לא בספירה של הזרים. לא, גם ככה סימץ' בחוץ, אז בסדר. שואו, נכון. שואו, רפאלוב, שרי, וכן, וחלוצים... ה-D9. דין 9. כן, החלוצים כן, דין 9, נכון, את פיירו ואת... לא, אבל דין דוד לא יכול. לא בטוח. סליחה. לא בטוח. לא, הדין דוד אמר שהוא עם מתיחה. אל תסכן אותו, תפתח, תראה איך הוא, אפילו אל תפתח איתו, תפתח, אני פותח עם חלאילי ופיירו, בחוד. חלאילי חלוץ שני. וואו, שניהם בחוד? כן, חלאילי חלוץ שני. זה ההרכב שלי. יש לך הרכב? לא, אז רגע, שכחתי את האילוץ הזה שדין לא משחק, אז דור, תתחיל, תן לי רגע לחשוב. אני, יש לי נקודה, אני די זורם איתך כבס, אבל יש לי נקודה לגבי רמי גרשון וסימיץ', מה שהדיון שעשה... מה שדיברת, אם אתה קצר לתת לו דקות להכין אותו לקראת, אני לא יודע מה החישובים של מכבי חיפה. זהו, אני לא יודע, רמי גם היה לו את המתיחה בגב אתמול, אז אני לא יודע כמה הוא קשיר, גם הוא היה כזה חצי קשיר אתמול, אז יכול להיות שנגד חדרה, קבוצה שלא לוחצת, סימיץ' יכול, בוא נגיד לא לעשות נזקים רבים מצד אחד, ואולי קצת תקבל דקות ולראות, כי אני לא שוב. צריך להבין שבינואר... כי יכול כי זה משחק נוח מול חדרה? בדיוק, כי בינואר... מתי שון חוזר? יש דיבור על זה? אני לא יודע. שוב, שון זה... הנקה, לא נקה. עוד פעם, הם מסתירים את הפציעות, אז אני לא יודע מה הסיפור, אוקיי. אני אומר, צריך לקחת בחשבון במקום יחפה שבינואר סק לא נמצא. ואם אתם לא בונים על סימיץ' או אתם לא מריצים אותו, או שאתם צריכים להריץ אותו כדי שיכנס לעניינים, או אם אתם אומרים, אוקיי, הוא לא איתנו, אנחנו עובדים בינואר חלוץ, בלם זר, כי... כי לסחוב ככה בלי סק חודש וחצי יהיה מאוד מאוד קשה באינטנסיביות של הליגה. אתה כמעט משכנע אותי להחליף את גרשון. אני חושב שביום, אני חושב, תשמע, אני לא... אתה יודע מה, זה ששכנעת אותי, בסדר. מכוח הסיבות, אבל אם אתה שם את סימיץ' אתה צריך להוציא זר. או שואו, פיירו, אתה יודע. לא, למה? יש לך סק, סימיץ' קורנו. אז תשאיר אותו, אל תבלבל אותי, תשאיר אותי, זה המקורי שלי וזה, אחר שיעשו חילופים. אחר שיכניסו את אלי במקום שואו וזה וזה. אז תנר קם. כן. אני אלך עם 3-5-2, כן. שלישייה אמרנו זה פיינגולד, סק, סימיץ', כן. בסדדים קורנו וקנדיל, אני זורם אותך. באמצע, אני לא יודע מה הקשירות של, בוא נגיד אלי מוחמד קשיר, בסדר? אני לא יודע מה הקשירות. אז זהו, אני לא יודע, אבל... אני פותח איתו. אם לא, אני... כדי להרוויח זר, הוא שם את שוב בחוץ, אוקיי? בדיוק, אני עדיין... ואם לא, אני נותן את ג'אבר, וג'אבר אני אתן לו, אתה יודע, שוב, נו לעומסים, הוציא אותו מחצית, דקה 60, לא יודע מה. אוקיי. לפניו, אני לא בטוח שרפאלוב שרי, תראה, שרי בטוח, רפאלוב, אני לא יודע, תלוי בכושר שלו, ואז מה נשאר לי? נשאר לי פיירו, ו... חלאילי, או חלוץ שני, תן לי חלוץ אחר. הייתי פותח אולי עם חג'אג'. מה, חלוץ שני? יודע מה, לא יודע, הייתי פותח עם חלאילי ופיירו בחוד. אוקיי. והייתי פותח, אני לא יודע אם רפאלוב חסר לי שם שחקן. אולי אני אפתח אותו, כי אין לי משהו אחר. או שג'אבר במקום רפאלוב. אני פותח עם 6. הפתרון לזה יכול להיות שאתה שם שואו ואלי ורפאלוב, ואז את שרי חלוץ שני. זה גם קרה. אבל אני מוציא את פיירו. קטעים 6 זרים. עם סימיץ' גרשון, טוב, עשינו פה סלט. אכלת לנו את זה, התבלבל. אני לך על 4-3-3. 4-3-3 דווקא? לך על זה. אני, אוקיי, אתה מפתיע אותי. חשבתי כאילו לא כדאי לשנות דווקא. לא, אני חושב שלא כדאי, אבל טוב, אני אלך עם זה. אוקיי, בסדר, זכותך. לא, אני חושב ש-3-5-2 יעזור יותר, אבל אני אלך עם 4-3-3. אוקיי. מה עם סונגרן גם אגב דרך אגב?
צדק בצלור, זה לא... כל אחד פה, אחי, נכנסים לאורפאה, נכנסים לאורפאה, ואתה לא יודע... איפה מטפלים בהם? בשיפה, כאילו, אני מנסה להבין, כאילו, מה קורה? אני לא יודע מי חוזר, מי לא חוזר. אז יאללה, אני ארוץ מהר, כיוף מן הסתם, סק ושימיץ, אז אני כבר בשני זרים, קורנו. כן, אתה בשלושה זרים, כן. פיינגולד מגן ימין. כן. שלישיית קישור שואו. כן. אלי ו... אלי לא זר. לא, בסדר. יש לך אושר יופירו, אתה צריך שבחוץ. כן. אושר יופירו, הסתבכתי. בואו לאזרח מישהו מהר, עד יום ראשון. בקיצר, בוא נסגור על הרכב שלי, אני הולך איתו. אני הולך איתך, אני הולך איתך. לא, אני הולך איתך רק עם שירי חלוץ שני במקום זה. אוקיי, סבבה. בואו נלך להימורים. דרך אגב, מה אמרנו משחק קודם? אף אחד לא אמר 4-0. 4-0, לא, אבל 2-0 הייתי קרוב עד זה. מי אמר? אני אמרתי 3. 3-0 אמרת? אני אמרתי. אני הולך עם 2-0 הפעם. 2-0 מול חדרה? אוקיי, אני הולך על עוד שלישייה. 3-0. עוד שלישייה, כן. אני גם חושב 3-0. כן. טוב. בוא, תן לחיות, תן ליהנות. כן. אוקיי. יאללה, תסכם את הפרק ככה, אחי. תן לחיות, תן ליהנות. תן לראות ולטפל בפצועים ברמב״ם. ולא בנוכח. אני רוצה להגיד תודה רבה קודם כל לכם, היה לי עונג אדיר הפרק הזה. תודה רבה דור וייס, תודה רבה זיו מלאכי, תודה רבה לכל המאזינים שלנו. אנחנו נהיה כמובן בכל מקום, גם באפליקציית אנליסטים, ביוטיוב, באינסטגרם, בפייסבוק, בקבוצת הפייסבוק, איפה שאתם רוצים, איפה שאתם לא רוצים, גם בטיקטוק, שכחתי, יש לנו גם טיקטוק, גם בטיקטוק אנחנו נהיה. אני רפאל קבס החברים, ונאחל כמו מה שנאחל בכל סיום של תוכנית, שכל החטופים יחזרו, שכל הפצועים יחלימו, וזהו, ובריאות לכם בדיוק, שלא נשמע כל בוקר, הלב שלי מתכווץ, מבקש מבורא עולם שישמור על החיילים שלנו, וזהו, ואולי לא נהיה, טוב, אנחנו לחדרה, בנתניה, לא נהיה משוללי כניסה, אולי, אני רוצה להגיד שוב תודה לכולם, אני רפאל קבס החברים, סוף שבוע נפלא, ביי ביי, להתראות.